אז אני בא לצאת, אני שם את התיק, מכניס את המחשב, גשם אדיר, באמת, גשם אדיר בחוץ, הדרך היא מחולון לכיכר המדינה, זה מה שאני צריך לעשות. אמרתי, טוב, אני אכנס לאוטו, נעשה את הנסיעה, 11 וחצי, מי נוסע ב-11 וחצי בכבישים? מניע את האוטו, פלורנס אנד דה משין, שרים מלטון ג'ון, אווירה נהדרת, באמת, שיר טייני דנסר, הרגשתי טוב בלב. חוזרים לשדר של גלגלצ, הוא אומר, עוד מעט נשמע את הבחירות של חייל, לא יודע מה, אבל לפני זה, דיווח אחד מהכבישים, כך אומר, אחד, פקק אדיר מצומת חולון עד להלכה, שזה בדיוק הדרך שאני הייתי צריך לעשות. זאת אומרת שבכל הארץ, בשעה שנכנסתי לאוטו, היה פקק אחד שזה היה פקק לפה. אתה מבין את המזל שלי? דור, אתה מבין אותו? דור הופמן תזמן, ש... שעה ורבע. ברוכים הבאים לעוד פרק של פודקאסט הפודיום, כאן מביטן, הברכה שבכיכר המדינה, והפעם דור הופמן חוזר! יאללה. לעתים זה יהיה בימי שני, כשאין צ'מפיונס, לעתים זה יהיה בימי חמישי כשיש צ'מפיונס, ולעתים כשיהיו בלת"מים, איפה תדעו איפה זה יהיה. לא רק אתה חוזר, הופמן, יש לנו גם שותפים חדשים. אז מזל טוב לביר גרדן של פאולנר, ולנו. כן, האמת. מזל טוב לכולם ביחד. ביר גרדן של פאולנר, אגב, אל תתבלבלו לביר גרדן שלו של פאולנר, יש שני סניפים, אוקיי? אחד בקפלן, בשרונה. שרונה מרקד, סרונה, כן. אגב, התברר לי, יש שם מלא חנייה, לא ידעתי את זה, אני גר בתל אביב רק תשע, שלוש עשרה שנה לא יודע כמה. והשני, אה, בהוד השרון, אבל אנחנו אה, נתחיל, אמרנו, תשמעו, אנחנו רוצים לדעת על מה אנחנו, על מי השותפים שלנו, עם מי אנחנו נכנסים נכון. למיטה הקולינרית. הוזמנו אתה ואני, כן, כלאחר כבוד, כן. כן. לסניף, קודם כל תקשיב, צילמתי שם לאשתי ושלחתי לה והיא מיד שלחה משהו, שאגב אם לא יאמינו לי אני יכול להראות לכם אחד אחד, שהיא אמרה זה בדיוק המקום שאתה אוהב, כי כשאנחנו מסתובבים בחו"ל, אמסטרדל דברים כאלה, אני ממש אוהב את הפאבים האלה, המיוחדים, שנראים כמו מחו"ל, אתה מבין עם ה... כן, האמת שזה סגנון מין חם. גרמני כזה, כן. אז אתה רוצה לספר קצת על הדייט שהיה לנו. כן, קודם כל אני רוצה לספר בכלל על חוויית הצפייה של כדורגל בברים שהייתה לי. ומה לי זה הזכיר, לך זה הזכיר את הטיולים uh, שלך באמסטרדם. אני ב-2006 הייתי בארגנטינה עם נועה, זוגתי, שתבינו כמה זמן אנחנו ביחד, כן? Uh, כבר אז היינו הרבה ביחד. והיינו ביחד חצי שנה, אמרתי לה, טוב, תחזרי לארץ, אני רוצה לראות פה את המונדיאל, אני רוצה לזכות במונדיאל בארגנטינה, יש טוב מזה? <laughs> אז uh, חיפשתי בשלב הבתים איזשהו בר לראות בו את המשחקים, אתה יודע, עם המקומיים. אז חיפש, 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 חיפשתי, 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 מצאתי מקום ברחוב המרכזי, נקרא לוקוס פורל פוט Uh, והיה שם דיל, שלושת משחקי הבתים, עם אוכל והכל וזה. טירוף, באמת, אני לא זוכר כמה שילמתי, אבל זה היה מטורף. קיצור, אני מגיע, המשחק הראשון, אתה יודע, אתה במתח, אתה לא שם לב מה קורה סביבך, זה היה חוף השנהב. Uh, ארגנטינה מנצחת, לא, לא כל כך שמתי לב מה היה על השולחן. משחק שני, זה היה סרביה, 6-1, ואז אני קולט, בואנה, היה פה אמפנדס, צ'וריסוס, אלפחורס, גלידות וזה, אכלתי וזה, הרגשתי טוב. משחק שלישי מול הולנד. הביאו כוכבי עבר של 86, בטיסטה, אולרטי, קודשי הבראון, ראו איתנו את המשחק. עכשיו, זה היה חסר חשיבות, אכלתי כמו מטורף, וזו הייתה אחת החוויות הצפייה הגדולות שלי, ב... אתה יודע, בכדורגל בחוץ לארץ. ומה שעושים הביר גרדן, אגב, זה מראים משחקים. כן. עם אוכל. כן. שזה שילוב, וואו. אז כבר כאילו... אני אומר לכם, שוב, אנחנו רק התחלנו, כן? עוד כל שבוע גם נספר לכם כל מיני דברים חדשים שקורים. אני כבר יכול לעשות לכם ספוילרים. אנחנו נהיה שם במשחקים איתכם <אז> אנחנו מדי פעם נקליט משם, איתי, תתחיל להכין את הציוד. אבל אל תגזים, תתחיל את הציוד. איתי עושה קאצ'ין כבר, אתה יודע, איתי שמח. אז קודם כל, אה, היה לי כיף, שתיתי שתי בירות אה, פעם ראשונה אחרי כל כך הרבה זמן, אני כל כך זקן. ואתה חייב לדבר על האוכל, כי אתה זה שמבין. כן, האמת ש... רביב, אחד הבוסים שם, רביב, שהוא אגב, גם נביא אותו, כי יש לו גם סיפורי טניס וגם סיפורי ברסה, <אז> וגם, <אז> וגם סיפורי ביירן. הוא היה 300 בעולם ב... שמה, בטניס. שמע, לא, לא, לא סתם. אגב, כן. זה, זה הבחור מבין כל האנשים ש מענף המסעדנות והפאבים הוא הכי טוב בטניס. יפה מאוד, אמרת, מקום ראשון בדירוג הזה. בקיצור, עשה לנו קצת, עשה לנו ארוחת שחיתות, אבל באמת. כן, אני חושב שצריך לדבר על המרכיבים המרכזיים. איך ידעתי שאתה... לא, במקומות האלה, <laughs> זה חמאה, <laughs> נתחיל מחמאה, נעבור לבשר, ופחמימות טובות כאלה, אתה יודע, דברים שיושבים לך בבטן טוב, אני מאוד אהבתי. שמחה, אני אוהב בשר מפורק, <laughs> שמבושל הרבה זמן, ואז אתה שם את זה בסנדוויץ', הם עשו את זה ו... וזה עדיין, האוכל, אתה יודע, האוכל טוב נשאר לך בראש זיכרון, זה עדיין פה. וזה כן. כמה, כמה זמן עבר? שמה, שבוע בערך. זה עדיין יושב <laughs> לי בראש. במוף. אני הרגשתי, יש שם דברים, כאילו מאכלים שהרגישו לי כמו מילקשק, ואני אמרתי לרביב בזמן אמת, שכשאני ארצה לספר על זה, אני לא יודע אם זה ירגיש כאילו אפילו אמין, אבל אני, אני נשבע לכם. זה היה פשוט אדיר, אז כן, אלה איתנו, בירגרדן איתנו, בשבועות הקרובים נרוץ ונספר לכם, ויהיו כל מיני דברים איתם. אז שוב, רק נזכיר, בירגרדן של פאואנר, בשרון המרקט, ובהוד השרון, שגם יש לי, כמו אמרנו, את הכתובת, אז בהוד השרון, קניון שרונים, שרונים זה בטח, כן? אז מניח. מומלץ, מומלץ, מומלץ. אגב, הסניפים מאוד מאוד דומים אחד לשני. אנחנו נבוא איתכם שוב, פרטים בסניפים, המשך יבוא. אז הלאה הופמן. שלום, שלום, אחרי הדייט הסוער שהיה לנו שם, גם חזרנו, אתה יודע, לפעמים צריך כזה פגישה עם בירות כדי לחזור למיטה. אני רק רוצה להציג, יש לנו גם גימיק חדש, אמרנו, מה, הטופ 10 זה הכי... כן, ליברפול, ואז... לא, הטופ 10 זה הכי 2014 כזה. נכון. אנחנו עכשיו רוצים ללכת להופמן זילבן, אז בכל שבוע, בלי נאדר, חוץ מהפרקים המיוחדים שנקליט, כי גם אנחנו הולכים לתת לכם ספרייה של פרקים מיוחדים, טיימלס וכל הדברים האלה, על הביאלס, המרדונה, הבריאו ודברים כאלה. אה, אופן, אנחנו נבחר הרכב. את ההרכב כן. שלך של השבוע, וההרכב הזה הוא לא רק של שחקנים, לא הוא לא רק הוא... של קבוצות. הוא גם לא רק של השחקנים הטובים. כן, אלא... זה פשוט ההרכב של הפרק, זאת אומרת, זה ההרכב כן, היה... שבו אנו בלי באים בלי לנצח איתכם, או אתכם, או ביחד איתכם, ו... אתם יכולים גם, אני מניח שבעוד ככל שזה ייכנס, אתם, אתם תציעו לנו גם. אתם תבואו ואתם תציעו לנו גם אופציות להרכב, יענו, אין לך, יש לי מגן שמאלי בשבילכם, דברו על זה. שוב, זה לא חייב להיות, כמו שתראו בפרק הזה. כן. זה לא חייב להיות שחקן, זה יכול להיות קבוצה, זה יכול להיות סתם סיפור, זה יכול להיות משהו עלינו. מה שבא זה לכם. זה יכול להיות הכל. ולפני שנלך על ההרכב, לי יש משהו שנשאר על הספסל. כן. זה החורף הראשון שבו...

Uh, מהר uh, להחליפה, היא, להחל... להח... היא, היא באה, אז עכשיו היא גם חולה 39 וביי, פלוס, אוי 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 אוי. אוי. ואימא של uh, נועה, שהיא כאילו הולנדית, דחתה את ה... ביטלה את הכרטיס טיסה חזרה כדי שישאר איתנו, ועכשיו גם היא ככה, אז בואו, כאילו, אנחנו פאקינג 2020, לא הגיוני ששפעת uh, ככה פוגעת בנו. Uh, תעשו עם זה משהו, אני מבקש. Uh, אני, uh, אני איתך, אתה יודע שאני איתך. תשמע, אתמול הייתי, נתתי הופעה של MVP. אתה רואה, אני עם, uh, כאילו רואה ליברפול יונייטד עם שני ילדים, כאילו אחד על כל כתף ואומר, לאלכסנדר טרנט טרנט אלכסנדר ארנולד, הבחור עם שני השמות, זה משפחה, זה לא היה קורה. אני לא חושב שהוא יחזיק שני ילדים ככה בזמן משחק של הקבוצה שלו. אגב, החלום שלי יום אחד זה לראות איך אתה כוכב כזה מתנהל עם הילדים שלו, מה הפעולות שהוא צריך לעשות, מה המשימות שלו, זאת אומרת, מה הוא עושה? מסי יש לו ילדים, אוקיי. כן. אני אומר שהוא לא יחליף חיתול. מסי דווקא, נראה לי בחור, מה זה משפחתי, אבל בסדר. היה בציינה. פה סירושטיין, אגב, okay. שסיפר איך אחרי משחק שהוא כבש עם ביתר נגד הפועל, הוא כזה הרגיש, אתה יודע, הוא, קובע, הוא לא כובש הרבה, ופתאום הוא כובש וזה רגע שיא והכל, mm -hmm. ואז הוא הולך הביתה ורואה שנשאר לו, אשתו השאירה לו כאילו לקפל כביסה ודברים כאלה של דברים, ואז הוא אומר, לא, לא בקטע מגדרי, בקטע של מישהו אחד, אתה יודע, שלא יגידו לא שאני איזה, אה, לא, אני עושה כביסה כמו זה. את האמת, אני עושה כלים. בקיצור הוא אומר, אני מבקיע גול ניצחון וזה, ואני שם בלילה, אתה יודע, אתה מצפה, הפקעת גול בבתי בית"ר נגד הפועל, וזה, אתה עולה כביסה עדיין, אז אני מניח שמסי... מסי לא יודע מה זה כביסה, אבל בסדר. כן, אני לא חושב שהוא יודע. אגב, אני חושב שאם הוא לובש בגד, והבגד מתלכלל, הוא זורק אותו. הוא לא... הבגד התייבש? הבגד יבש, אני יכול ללבש? כל הדירה שלו, כל הלמטה, הרחוב, מלא בגדים כזה. כן, אתה מבין? בוא נתחיל בהרכב? כן. ש Uh, אחת השאלות הגדולות היא, האם אפשר להרוס קריירה במשחק אחד? לוריס קריוס. Uh, אני חושב שאם אתה לוקח את הגמרים הגדולים בטורנירים גדולים, חירב, השוער שחירב את הגמר הגדול, אתה יודע, מעולם לא היה דבר כזה. שתי טעויות בגמר קשות, uh, שהיה ברור אכן שהוא לא יחזור להיות מה שהוא היה. השאלה היא מה הוא יחזור להיות או מה הוא יהפוך להיות. Uh, זה קריירה שעלתה למסלול, ואז מישהו הביא לה וולה, והיא פגשה מסלול חדש. והיום הוא בבשיקטש, מי שיודע ועוקב, בטוח שאתם עוקבים, כי כל חודש מופיע, הטעות החדשה של קריוס צפו. אז סוף השבוע היה משחק העונה בטורקיה. הקבוצה שלו בשיקטש, מול סיווספור, שחולמת לקחת אליפות ראשונה עם הוליכת הטבלה, היה פער של נקודה. ו... אליפות של סיב הספור, כמובן זה, זה משהו מטורף, כי בדרך כלל רק קבוצות מאיסטנבול זוכות. ומתחיל המשחק הזה, ששבוע קודם היה איזה משחק הכנה, ושקטש שיחקה מול איזה קבוצה מליגות נמוכות, והוא חטף שם גם איזה גול הזיה כזה, בעטו לו, עבר לו מנה הידיים ונכנס פנימה, ואני לא יודע מה מצב הביטחון שלו, העצמי, אבל כנראה שהוא לא גבוה, ובמשחק הזה מול סיב הוא שוב חוטף. גול בעיטה חופשית לידיים שלו, אה, עודף את זה פנימה, המשחק הזה נגמר עם 2-1 לסיווה ספור, ויותר מזה, בדקה ה-94 כשהיה 2-1 אז הוא עלה אה, לנסות לכבוש, נתקע כזה באמצע, שחקן של סיווה ספור אה, עבר אותו, יכול היה לכבוש מחצי מגרש אבל לכתי, אה, ומה שמדהים לראות זה היחס של האוהדים הטורקים לקריוס, כי האוהדים של אה, בשקטש כמובן. אה, <Roth> אנחנו רשאים בטוויטר, הישראלים נחשבים רשאים בטוויטר, אני לא יודע. כן? יש רוע. כן. הם נוראים. לפני תקשיב, הטורקים נוראים. מה שהם עושים לו שם זה... אתה אומר אנחנו זה לחמניות. זה, כן, ואני לא יודע טורקית. תשתבין, אני מבין שהם רעים, אבל לא יודע טורקית. אתה רואה את הסיבת הקריאה פשוט, לא הגיעו לי, יש יותר מדי סיבת הקריאה. סרטונים, ממים, בקשות אפילו, בבקשה תלך, תעזוב אותנו וזה. ואני זוכר שאחרי אותו משחק מול רעל מדריד בגמרא הוא מפחד שזה יגמור לו את הקריירה, כי אתה יודע, רק שוער יכול להגיד לך מה טעות יכולה לעשות לשוער, מה שתיים יכולות לעשות, ומה הן יכולות לעשות בגמר ליגת האלופות. דיוק. ובאמת, מה שנהיה ממנו, זה באמת, אתה מקבל כאילו על הוכחה מה זה פציעה בביטחון העצמי של התפקיד אולי הכי כפוי טובה בכדורגל העולמי, והוא אמור לחזור בסוף העונה לליברפול. בשקטש רצתה אותו, או כן רוצה להשאיר אותו, ועכשיו האוהדים לא רוצים שהוא יישאר, וקצת בלאגן גדול איתו. ועוד מעט אנחנו נעבור לעמדה הבאה, אני חושב שבתולדות הכדורגל, האם היה אי פעם שדרוג גדול יותר מקריוס ואליסון? עכשיו, אני רק אוסיף, קודם כל, איך זה פוגע בו השדרוג הזה? זאת אומרת, תחשוב שקריוס כדי לעזוב, מה בא במקומו, זה עכשיו... זה עוד יותר מסביר לך אג, שאתה אגב, לא בכיוון בכלל. אגב, כיוון, אגב, טיימינג, שים לב שקריוס טועה, כמו שתיארת, כמו שסיפרת, במשחקים הגדולים ביותר. אליסון, הרי גם יש לו טעות. לא, את היה לו גם, תקשיב, משחקי הכנה בליגה אירופית <ש> מול סלובן ברטיסלאבה. לא אני אומר, בליגה. לשוערים גדולים לפעמים יש את הטעויות, הם דואגים <ש> <ש> שהטעויות <ש> <ש> הענקיות <ש> <ש> קורות במשחקים פחות חשובים. אליסון, היו לו שטויות, כן, היו לו שטויות אדירות, אבל הם התגברו על השטויות. ברור. מן הסתם, אם ליברפול מנצחת בגמר, למרות הטעויות של קרי הרבה בגללו, בשקטה הפסידו הרבה בגללו. הדבר היחיד שהיה חסר שהוא יזרוק את הכדור פנימה באותו גמר, כן? אז אני אומר, ואני לא יודע איך יוצאים מזה, אני אומר לך את האמת, כאילו, אני לא אוליבר כאן, אבל אני מרגיש שאוליבר כאן זה הוא מדי פעם, אני... קודם כל היו לו משחקים טובים גם, כמובן, אבל כל טעות כזו מעצימה את המיתוס הזה. שופט, שיהיה מדהים, 20 משחקים, הוא טעות, זהו, עשה טעות, אתה מבין? אז בתפקידים האלה... אז לפעמים, אתה יודע, אני רואה רעיונות שלו שהוא מ� אבל אז מגיע אז עוד משחק אופי. כזה ועוד טעות כזה, עוד טעות כזאתי, והסביבה היא לא תומכת, בוא נגיד ככה. אז כן. לא נעים להיות לוריס קריוס בימינו. כן, יש לנו, uh, טוב, אנחנו עשינו מערך, uh, הפעם נתחיל עם מגן, נראה איך מגן ימני? ארבע, ארבע, שתיים עשינו, כן, נכון? כן, איך מגן ימני. כן, המגן ימני הוא, הוא שרירותי, מה זאת אומרת שרירותי? זה טרנט אלכסנדר ארנולד, אוקיי? בישל לבנדייק ב-2.0 כן. uh, של ליברפול אל יונייטד. נציין שגילינו אותו. אבל, כן, <laughs> <laughs> גילינו אותו. אבל בעצם זה ליברפול, זה כל ליברפול נמצאת שם, ב, אתה יודע, מגן ימני, קשר אחורי, כי מה שהיא עושה זה, אני לא יודע מתי אנחנו נתחיל להבין שזה, לא רק שזה אחת הקבוצות הגדולות ב, בתקופה האחרונה, אני חושב שאם היא ממשיכה במה שהיא עושה, כן? שכרגע יש לה 91 תקודות מה93 האחרונות האפשריות בליגה, לא הפסידה בבית אלף ואחד ימים. תשמע, כן, זה נשמע כאילו אתה מבציא, נכון? לא הפסידה בבית איזה אלף ואחד ימים, זה בדיוק ככה. היא לא הפסידה בבית אלף ואחד ימים. כן, זה... מספרים מטורפים, לא ספגה כבר איזה שישה משחקים ברציפות. עשתה למנצ'סטר יונייטד ניצחון כזה, שהוא כמו כאפה, כאילו היא אומרת לה, אוקיי, תתקרבי, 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 עופי מפה. אתה מבין, כזה יונייטד. נאמרת, טוב, אולי נשיג את התיקו, נראה, אול העיף אותה מהפאקינג פרץ', uh, כמו שפרגוסון אמר בזמנו. Uh, אבל אני חושב שמה שהיה יפה במשחק הזה, הה... הרי הגול השני, זה לא גול ניצחון. זאת אומרת, זה לא שהיה אחת אחת, שתיים אחת, בוא נתפוצץ פה, mm -hmm. ניצחנו משחק. זה היה 2-0. זה לא הייתה התלהבות של 2-0, זה הייתה התלהבות של גול ניצחון, של גול ניצחון בגמר, של גול ניצחון בקבוצה במקום השני, של גול ניצחון שכאילו מבטיח אליפות. אבל זה לא היה, זה היה 2-0 ש... 16 נקודות מהמוליכה, 30 מיונייטד, משחק חסר. ואני חושב שמה שהגול ניצחון הזה העביר לליברפול יותר מכל דבר אחר, זה שאוקיי, האליפות, גם אוהדים אפילו שרה אצלנו. עכשיו אנחנו נלחמים על המקום שלנו בהיסטוריה, בוא נקרא לזה ככה. כי יש בפרמייר לקבוצות היסטוריות, כן? יש כמובן את הטראבל של יונייטד, יש את האינבינסיבל של ארסנל. אבל אם ליברפול עושה את מה שהיא עושה, שזה הייתה בגמר ליגת האלופות, זכתה בליגת האלופות, תיקה חליפות, אולי ללא הפסד, נותרו עוד 16 משחקים, אם אני לא טועה, יש להם את וולס באמצע השבוע, אגב, בחוץ. היא לא, היא קל ש... בכלל, כן. לא קל בכלל, לא קל בכלל. אה, אבל מרגיש שהם מבינים שיש פה הזדמנות לעשות משהו באמת היסטורי ולהיות אולי הקבוצה הגדולה בתולדות הפרמייר ליג, כן? או לבנות... סטטיסטית לפחות, או, הם בדרך. או, כן, או לבנות את, ה, את השושלת שתהיה המרשימה מכולן. ואני חושב שמה שהכי מדהים בליברפול הזאת, שאם אתה לוקח את הקבוצות הגדולות בשנים האחרונות, כן? משווים הרי תמיד לברצלונה של גוארדיאלה, אוקיי? שזכתה בשישה תארים שישה אז... שישה בשנה קלנדרית כן. וליברפול הזאת אולי היא לא אסתטית באותה מידה. זה, אני חושב שהדבר המרשים אצלה זה אסתטיקה. היא לא משחקת כדורגל אה, מדהים או לא יודע מה. אני חושב שמה שהכי מרשים אצלה, התוצר של ההרכבה, איך היא נבנתה, הקבוצה הזאת. כי אם אתה מסתכל על ברצלונה ההיא, אז גורדיאלה קיבל, למזלו, אה, שלושה שחקנים היסטוריים, כן? או יותר אפילו, כן? אני מדבר על צ'אבי איניאסטה ומסי, ובוסקץ שעלה בדיוק אז מהנוער, וכל מיני שחקנים שמהיום הראשון בקריירה שלהם עד היום האחרון היו מהטובים בעולם, אוקיי? הרבה, הרבה כאלה. ליברפול, שהוא קיבל את הקבוצה הזו לפני חמש שנים, אז היחיד שנשאר אולי סביב ההרכב ממה שהיה אז להיום זה מילנר, כן? כל השאר חדשים. וזה לא שהוא אסף עכשיו את השחקנים הכי טובים בעולם, אלא... לא. הה... הוא שיפר את השחקנים הכי... אתה יודע, זה כאילו... הכי הרבה פוטנציאל אולי. תמצית אה. המשפט השלם, גדול, כן, מסך חלקיו, כן, כן. כן. מהמשפט הנוראי הזה. כי יש שם שחקנים שהיו לא טובים לפני שהוא הגיע. אפילו נחשבו לפלופים, ג'ורדן אנדרסון, שחקן השנה באנגליה 2019, מועמד לשחקן השנה, ויינלדום שירד ליגה. אנדי רוברטסון, שמי ידע שהוא הולך להיות זה, uh, בסדר, ונדייק, אבל גם מוחמד סלאח, הוא היה סימן שאלה כשהוא הגיע. הרי זה שחקן שברומא היה בסדר, בצ'לסי לא הצליח, uh, ויש לך, uh, אתה יודע, גם uh, מנה, שבה זה היה סוג של שאלה, וכל השחקנים האלה, uh, היכולת לבנות את מה שהוא בנה, ולהפוך את הקבוצה הזאת למה שהיא, אני חושב שזה אחד הדברים הכי מרשימים שיש, uh, וליברופול הזאת היא... פשוט קבוצה שאתה לא מוצא בה שום דיפר, כאילו שום... ואני כן חושב שלצד כל השמות וכל זה, זה... באמת תחשוב על הרכש הזה של קלופ, שבסדר, לבוא ולהגיד, לקחת את קלופ אחרי מה שהוא עשה בקריירה זה לא איזה הפתעה, אבל איזה אימפקט אנחנו ראינו של מאמן כזה, כמו שאתה אומר, על שחקנים כאלה. שוב, פאפ, אף אחד לא יבוא ויגיד עכשיו שקלופ מאמן יותר טוב מפאפ, אה, זה, זה טעם וריח, אבל קלפ בכל מקום קיבל די דבר... או, או מוכן, או שדרג אותו קצת. פה באמת, תחשוב, okay. דיברת על שוער, אז על בלם, על סאלח, על... הכל, הכל, הכל. הכל הוא בנה, ו... ו, ו... ו... ואומנם לא בזול, בסופו של דבר כן, אבל גם לא ב... אתה יודע, יש עכשיו רץ בטוויטר כל ההבדלים לא, במשכורות... לא, זה לא משנה בכלל. במשכורות השבועיות, נגיד, של יונייטד, אז אגב, uh, אתה יודע, הטרנט אז 40 אלף uh, פאונד, וביונייטד זה כל אחד, זה שוער 130, ולינגרן 110, ומטיץ' 120, ומגואר 170, ומטה 150. זה לא רק זה, זה לא רק לבנות את הקבוצה, זה גם לשנות את, ה... את החשיבה, הרי המשפט הראשון שהוא אמר זה להפוך דאוטרס לבוליברס, כאילו להפוך את הספקנים למאמינים. ואתה יודע, זה יכול להיות להישמע כמו קלישאה בהתחלה, כן? אבל בחמש שנים האלה זה בדיוק מה שהוא עשה. <אז> איזה בנייה גם, אתה מבין? איך יש כל פעם עוד, עוד קומה, <אז> ועוד, <אז> קומה ועוד קומה ועוד קומה. ואני שוב זה... אומר, הדבר שאותי הכי מרשים ב... כי אתה יכול לעשות את ההשוואה, זה היכולת של ליברפול הזאת, לאורך כל התקופה שהוא נמצא, להתמודד עם הדבר שהיא לא צריכה להתמודד 30 שנה, שזה הפסדים. הרי בוא ניקח את ליברפול וטוטנאם, ששתי הקבוצות האחרונות שהפסידו גמר ליגת האלופות, אוקיי? הרי הסיפורים אומרים שאחרי שהם הפסידו את גמר ליגת האלופות, ההוא מול ריאל מדריד, אז הם חגגו. גלופ לא שר בחדר ההלבשה, נחזיר את הגביע שנה הבאה, הוא הבין שיש פה גרף עלייה והוא ידע בדיוק מה הקבוצה שלו יכולה לעשות, כן. לאן היא יכולה להגיע. שיש דרך, הוא לא עשה שינויים קיצוניים בקיץ, לא כלום, פשוט המשיך וידע שאם עושים את מה שעושים בדרך שבה עושים את הדברים, כן. שזה מאמנים של הוצאות חוץ ומאמני כושר ואנליסטים וכל הדברים האלה, נגיע לתוצאות, והגיעו. טוטנאם, לעומת זאת, הסיפורים אומרים שאחרי שהם הפסידו גמר ליגת האלופות לליברפול, פוצ'טינו לא יצא מהחדר שבועיים, כי הוא ידע שזה הפיק בידע. בין שום סיכוי לעלות... זו הייתה השנה לעשות את זה. כן, ואין שום דרך להפוך את הדבר הזה ליותר טוב. הלך, הגיע מוריני, רואים שזה לא, לא אותו דבר בכלל. ו, וזה היופי בליברפול הזו, שהיא היא קודם כל, היא לא תלוי שחקנים, היא לא תלוי כלום, היא פשוט קבוצה מהשלמות שראינו בכדורגל העולמי בתקופה האחרונה, ואני בחרתי את טרנט אלכסנדר ארנולד סתם כדי לדבר עליה, והייתי גם יכול לבחור את, אתה יודע, מי שאתה רוצה. בוא נעשה את הכל מההתחלה בלי טרנט. אוקיי. <laughs> okay. לא, אבל טרנט לא. כילינו זה... אותו, זה... זה חשוב. בשביל הרכב. כן, יאללה, בלם. מי שמתי? את הלוגו של רדבול. לייפסיק. אה, וואי וואי, רדבול. אתה יודע, אסור לקרוא להם רדבול לייפסיק. הרבה, הרבה. שים את הלוגו זה הרבה. רזנבול ספורט לייפסיק. ומוליכה את הטבלה בגרמניה. מנצחת עוד משחק מול היריבה הגדולה שלה, אוניון ברלין. שלוש אחת, חוזרת מפיגור. הקבוצה שחזרה הכי הרבה פעמים מפיגור בליגה. כבשה תשעה מחזורים מרציפות למעלה משלושה שערים. מכונת כדורגל מטורפת, אבל... שאני מ... חושב שמעמידה את הכדורגל בדילמה אולי הכי גדולה שיש. ואני בחרתי את הלוגו שלה, שמה זה הלוגו שלה? שני שברים מתנגחים אחד בשני, נכון? כן. Okay. שזה... עם שמש? לא, מה זה... לא, פשוט מתנגחים אחד בשני, כי כאילו בשני... אחד אומר, אנחנו ככה, השני אומר, לא, אנחנו ככה, ולך תחליט. ומה הכוונה? הרי כולם שונאים אותם. וזה ברור לכולם למה, כי זו קבוצה שבעיני הגרמנים, Uh, היא פוגעת, ב... היא רימתה את תרבות הכדורגל הגרמנית, הרי זו קבוצה שקמה ב-2009, uh, והצליחה לעקם את כל החוקים האלה שאמורים למנוע מחברות מסחריות להשתלט על קבוצות כדורגל. בטוח כולם שמעו את הסיפורים על החוק 50 פלוס אחד, שצריך להיות המניות בערוב של האוהדים. הם הצליחו לסובב את זה, הם סובבו את החוק שאוסר על לוגו מסחרי, פשוט שינו את הלוגו, הם שינו את החוק שאוסר על שם. מסחרי, אז לא קוראים להם רדבול, קוראים להם רזנבול ספורט, שזה בעצם כדור מתגלגל על דשא ספורט, משהו כזה, איזה שטות <אח> כזו. אה, והרבה מאוד מועדונים אה, שונאים את זה, מחרימים אותם. ב, אתה יודע, בחוברות האלה שלפני משחקים, קבוצות מסוימות נוהגות לספר על ההיסטוריה של היריבה. שרדבול מגיע, אין את הדבר הזה. הפגנות נגדם כל הזמן, אה, כי זו קבוצה שבעשר שנים מליגה חמישית הגיעה לליגת האלופות. ברור לכולם שזה בעזרת המשקיעים והחברה האוסטרית של המשקאות האנרגיה. עכשיו, מצד שני, מה שהופך את השנאה הזו לשנאה שהיא עוד יותר מעצבנת אפילו, כי זו שנאה מעולה בקנאה. כי אם ראזנבול ספורט, ארבל לייפציג, היו עושים מה שקבוצה עשירה ומלוכלכת עושה, קונים שחקנים במיליונים ורומסים הכל, אז היית אומר, טוב, אני מבין, אני שונא אותם כי הם כאלה. אבל הם לא, הם עושים דווקא דברים בצורה... מדהימים. בצורה שאתה אומר, וואו, בואו, כאילו, זה לא כזה... הם אשכרה בונים קבוצה יפה, כאילו. זה לא כזה מגעיל, הרי... זה עיר גדולה, זה לא עכשיו פור של... כן, הרי מה הם עשו? הם, מעבר לכל הטשטוש חוקים האלה שהם עשו, הם החליטו גם שהם עושים פרויקט בעצם. זאת אומרת, הם לא משהו... נקודתי ומפציצים והולכים אה, עם כסף אלא... הביאו שחקנים במקסימום, הרכש היקר שלהם זה 20 מיליון, אוקיי? אה, וזה גם נדיר. עד גילאים 23, לא יותר מזה. עזוב שיש להם מאמן בן 32, ועוד מעט נדבר על גילאים. אה, גילים או גילאים? גילים. גילים, נדבר על גילים, על, גילים. על הגילים. הגילים. אה, ויוסוף פולסל למשל, החלוץ שלהם, הגיע מהליגה השלישית שהוא היה בן 17. ומספר נגלסמן, המאמן שלהם, שהיופי בלייטסיק זה לא שאני מבקש שחקן ומקבל, אלא אם אני מבקש למגרש האימונים, רחפנים, שזה, הוא מקבל בלי שיהיה בכלל דיון, וכולם מבינים שקבוצת כדורגל טובה בונים את המסביב שלה, ואז מקבלים תוצר מדהים. ואנחנו יודעים היום שהכדורגל הולך למקום... אתה יודע, סופרקאפ בסעודיה של הספרדים. כן, זה מה שמצחיק אגב, שכאילו חלק מהביקורות זה כאילו וואלה, ומה עם הקבוצות הגדולות הזה, אז פשוט, הם מייצגות המון אוהדים, הכל טוב, אבל מה, שם זה לא... לא, הגרמנים פשוט, הכדורגל שם... לא, בתוך גרמניה אני מבין, אבל בכלל זה כזה... אני לא חושב שאני שונא את לייפציג, אין לי שום סיבה לשנא את לייפציג. אפילו הייתי שם, הייתי בסדר שם. אוקיי, אז אני אומר, כאוהד ניטרלי, בוא נקרא לזה ככה, אנחנו, אז אתה ניצב מול הדילמה הזאת של מה, מה אתה לוקח מהקבוצה הזו, האם את הדרך שבה היא עלתה מליגה חמישית עם כל הכסף ובנתה את עצמה תוך עשור, מחקה קבוצה, החליפה שם, הביאה מה שהביאה, או שאני מסתכל על הצד השני, על היכולת שלה להביא את השחקנים הצעירים, על את טימו ורנר למשל, שיש לו כבר 20 גולים העונה, ואת כל ה... יש להם אמריקאים צעירים, וקבוצה מלאה בכישרונות, ופטריק שיק, וסאביצר, ו... כן, ו... ואת המאמן הצעיר וסגנון המשחק הזה, אז uh, היא חידה הקבוצה הזו, היא באמת חידה, ומה שעוד האנשים לא כל כך אוהבים בגרמניה, זה את החוצפה שלה. שהיא באה ואומרת, אנחנו רוצים אליפות. אנחנו פה קיימים קצת, uh, כבר בליגת האלופות, עוד מעט בשמינית גמר יש לנו את טוטנעם, ואנחנו מובילים את הטבלה עם ארבע נקודות, וכובשים יותר מכולם. Uh, הגנה נהדרת, ובסופו של יום היא תיקח חליפות, אני מניח מתישהו, כי זה לא יכול uh, לא לקרות, כאילו, היא, גרף ההתקדמות שלו הוא פשוט מדהים. כשזה יקרה, אתה תצטרך לקבל החלטה, וגם אני, איך אנחנו מגיבים לזה. ואני עדיין לא יודע. Uh, אומר לך דוגרי. אני אחשוב על התגובה שלי, ואני אמסור אבל אתה מבין את הדילמה? אתה ש... רואה את הדילמה? שמע, אני מבין בטח בגרמניה את כל העניין של איך שקבוצות מנוהלות לעומת שם, אבל אני... נגיד אני מסתכל על קבוצות מחוץ לגרמניה. סתם אפילו. מי? לא יודע, אפילו נגיד ריאל מדריד וברצלונה, נגיד, דברים כאלה. כן, אבל אלה אלו, קבוצות... אה, לא, זה כסף שאתה אפילו לא יודע באמת מי... מה הולך... מה שיגידו זה, לך... בכדורגל אין <רגל הן> שקיפות. זה... מה שיגידו לך אנשים שבגרמניה כדורגל הוא... אני הוא מבין, תרבות, אמרתי. הוא ב... תרבות, הוא היסטוריה. בגרמניה אני מבין. והם דילגו על כל השלבים האלה. וזה מה מצד שני, הכדורגל שלהם הוא מהפכני. סתם לדוגמה, בוא ניקח עכשיו נגיד NBA או NFL, כשיש קבוצת קבוצה מצטרפת לליגה. גם זה, אתה יודע, בלי שהייתה קבוצה, בלי קהל, בלי כלום, זה ברור ששם, שוב, הכל אחרת, אני רק מדבר באספקט של, של הפתאומיות הזאת, של לקחת משהו ופתאום להיות קבוצה גדולה. אני מניח שאם אתה רוצה, כשהם יזכו... וכרגע ביירן עדיין טיפה יותר פאבוריטית. הלכת לסוכניות ההימורים. אגב, בליברפול לא אמרתי משהו, לא רציתי להיכנס לסוכנות, אבל יש את זה של סילבר, את ה... 99%, לא? אז כבר מעל 99%. זה מעל 99%. נראה לי הגיע הזמן להביא את איידו לפה כדי שינכס את זה. רק הוא יכול, רק הוא יכול. ראז'ה, נעבור? כן. אני, היינו פה בעונה שעברה של הפודיום. ודיברנו רבות וגדולות על ברונו לאז'ה, המאמן של בנפיקה, שהגיע לקחת את הקבוצה הזו לאליפות עם ז'וארו פליקס ועשה דברים מאוד יפים ב... בליגה האירופית. והייתה שאלה גדולה, כאילו מה יקרה העונה הזאתי, כי ז'וארו פליקס הלך וספרוביץ' לא חזר להיות מה שהוא היה. ופורטו רצתה לקחת אליפות וספורטינג ופמליקאו פתאום, הקבוצה הזו נכנסה לעניינים. והיה השבוע את הדרבי הגדול של ליסבון, ספורטינג מול בנפיקה, באצטדיון של ספורטינג, הז'וזי הרלאדה, ומשחק מטורף, באמת, <פסיר> שרפו שם כיסאות והמשחק נעצר. ובדקה ה-70 ו... מתי נכנס ל... נכנס ל... נכנס לדקה 74 אם אני לא טועה. רפה סילבה זה שחקן שלא שיחק מאז חודש אוקטובר, היה פצוע איזה שלושה חודשים וחצי. נכנס לקראת הסיום. כן, היה 74. כובש פעמיים. כן. והגול השני <אז> היה בתוספת <אז> זמן. בתוספת <אז> <וטורפת, אז> נכון, היה 10 דקות תוספת זמן. 8 זמן, 8 זמן, <אז> זמן <אז> ונותן 2-0. ועכשיו, מה שמדהים זה שברונו לז'י מונה בדיוק לפני שנה. בינואר <אז> של 2019. דיווחת על זה. יפה. אנחנו מדברים כל הזמן על המאזן המדהים של ליברפול, וברור שזה ליברפול, זה פרמייר ליג, וצריך לדבר על זה וזה, אבל בוא נשמע מה עשה בונולאז'ה מאז שהוא הגיע. 36 משחקים, 34 ניצחונות. זאת אומרת, 94.4% הצלחה. תיקו, הפסד. כבשו בנפיקה, מאז שהוא הגיע. 114 שערים, ספגו 22. ומה שהכי מדהים, אני חושב, מכל הדברים האלה, מהיום שהוא הגיע עד היום, בנפיקה שיחקה 17 משחקי חוץ בליגה. ניצחה את כולם. 45-10, זה המאזן שלה. וכל זה, בלי שז'ואר פליקס משחק כמובן, כי הוא עבר, אה, פשוט המציא את הקבוצה הזו מחדש, עם פיזי וויניסיוס ג'וניור, כל מיני שחקנים אה, שספק שהם האמינו שהם יהיו חלק מזה, אה, והוא פשוט מאמן מדהים. ובנפיקה, אחרי הניצחון הזה וההפסד של פורטו לברגה בדרך לעוד אליפות, אני, כל פעם שאני פה, ואני אומר את זה כבר תקופה, עצוב לי מאוד עם ה... כאילו, חבל לי שהקבוצות הפורטוגליות לא מצליחות כל כך באירופה. יש הרבה מאוד כישרונות, כישלונות בשנים האחרונות, הן כן מוציאות שחקנים, והנבחרת מצליחה, אבל חסר לי הפורטו בנפיקה הזה בליגת האלופות. אני כן מאמין שהקבוצה, שהוא יכול לעשות דברים גדולים, וגם אם הוא לא יעשה דברים גדולים עם בנפיקה, אין לי ספק שעוד מעט נראה את ברונו לז'י באחת הקבוצות הגדולות באירופה, כי זה מאמן גאון. כמגן שמאלי, כמגנה שמאלית, יש, צבתא הסיגריה. שמתי סיגריה כמגינה שמאלית, ולמה? למי שלא יודע, הגיע הזמן שהוא ידע, הליגה הארגנטינאית חוזרת, חוזרת בסוף שבוע. הם תיאמו את זה איתנו? לכאורה, אגב, כי תמיד יש שם סיכוי לשביתה, ובוא נדחה. אה, זה כמו הבית ספר, 1 בספטמבר. בדיוק, האמת, בדיוק. משרד החינוך זה ההתאחדות הארגנטינאית. אומנם היה משחק בלילה, זה משחק השלמה בין ריבר לאינדפנדיאנטה, אבל הליגה חוזרת שבוע הבא. השלמה? כן, כי ריבר הייתה בקופה ליברטדורית בגמר, אז... השלמה? אוקיי. השלמה, כן. אז הליגה תחזור, והייתה פגרה ארוכה, ודברים השתנו, ושחקנים חזרו, חביר מסצ'רנו חוזר לליגה הארגנטינאית בסטודיאנטס של ורון וגבי מיליטו, תראה איזה ייחוד. אבל השחקן הכי מעניין שחוזר, זה פבלו דניאלו סוולדו. אוקיי? מי ש מי שנפגש uh, עם הופמן לארוחת שחיתות ושמע ממנו. כן, אז פבלו דניאלו סוולדו זה חלוץ ארגנטינאי, שנולד בארגנטינה, uh, עבר לשחק באיטליה הרבה מאוד שנים, uh, אפילו הגיע ל... לנבחרת, שיחק בנבחרת איטליה, היה ביובנטוס, ברומא, יודע, uh, מלא מלא קבוצות, אטלנטה, אינטר, uh, ספניול, סאוטמפטון, פיורנטינה, חלוץ שאתה יודע מה תקבל ממנו קצת בעייתי בראש, uh, רב מכות עם חברים שלו באימונים. ואתה יודע, הרחיקו אותו והשתולל וכל מיני דברים כאלה. רב עם מאורי קרדי באינטר, שזה נראה לי חובה לכל ארגנטינאי. תקשיב, אתה חייב לריב עם מאורי קרדי. קריאה לפקד. בקיצור, ב-2016 הוא חזר לארגנטינה לבוקה ג'וניורס של גיזרמו ברוס של אוטו. הוא היה אז בן משהו כזה, 30, קצת, קצת אחרי 30, אתה יודע, לא גיל מי יודע מה. Mm -hmm. אחרי אחד המשחקים, אנחנו מדברים על 2016. הוא מעשן, הוא תמיד עישן. תמיד עישן, סיגריה, הוא טוען שזה מלבור, אה, כי שאלו אותו. אה, <laughs> ואז נכנס בראש של אותו לחדר הלבשה, ראה את, את אה, דניוס ולדו מעשן, כעס עליו מאוד, השעה אותו, והאיש הזה, שהוא רוקסטאר בנשמתו, הודיע, נמאס לי מכדורגל. נמאס לי. כאילו, מה אני צריך את השטויות האלה? זה לא אבא שלי, זה לא ההורים שלי, לא רוצה לשחק פה יותר. פורש, ב-2016, פורש מכדורגל. מה הוא הולך לעשות? להיות רוקסטאר. הבן אדם יש לו, הוא גם גיטריסט, גם סולן של להקה. מלך. אל, כן, בייחוב בריו, השכונה הישנה. שלוש שנים וחצי הוא ברוק ברוקנרול. אומר, לא רואה כדורגל בכלל. מעשן, אני מניח, לא מעט. לפני שבועיים או משהו כזה, פתאום טה-טה-טה, ידיעות, הוא חוזר לשחק כדורגל. שלוש שנים וחצי הוא לא שיחק, חותם בבנפילד. למה בנפילד? כי בנפילד זה הקבוצה שקודם כל הוא שכן, הוא גר קרוב לאצטדיון, אבא שלו, אוהד שרוף של הקבוצה, אז הוא כאילו סוג של סגירת מעגל, ואומנם נפצע ולא ברור אם הוא ישחק במחזור הפתיחה, אבל הסיפור המעניין הוא על המאמן של בנפילד, חוליו פלסיוני. מי זה? עכשיו, תעשה תמונה שלו. אגב, זה גדול, כי השוות, כל מה שאתה אומר, אני מדמיין כאילו שאנשים בטח אומרים, יכול להיות שיש כזה, יכול להיות שאין לא. כזה. תקשיב, זה האיש, הוא בן 63. רגע, חוליו. אה, פלסיוני. איך קוראים ליוסי לי... מזרחי? מי המאמן שמעשן בישראל? יוסי, יוסי, מזרחי. יוסי מזרחי. אז פלסיוני מעשן את הכמות שיוסי מזרחי ישן, כפול 20. ולכן הוא גם נראה כמו בדל של נובלס. יפה, יותר מזה, הוא חלה בסרטן, אוי, בתיבת הכל, אוי, בתיבת לא. הכל, בגלל הסיגריות, אוי, אה, לא. יצא מזה. יש לו בעיה, הוא לא, הוא לא יכול לדבר כן. כמו, כמו שהוא... זה. מה, יש אנשים שאתה רואה את הפנים שלהם ויודע שהם במינימום צרודים. ויותר מזה, הוא חזר לעשן אפילו. אחרי זה הוא אמר, אם עברתי את זה כבר אני מעשן. פאק את. עכשיו, חוזר דני אוסוולדו, האיש שפרש מכדורגל בגלל שצעקו עליו על סיגריה, לקבוצה שמאמן אותה מעשן סדרתי שחלה בסרטן בגלל סיגריה. וואו. <laughs> במסיבת עיתונאים הראשונה... אני כבר יודע מי הספונסר שלהם. שואלים את פלסיוני, תגיד. מה יקרה אם אוסוולדו מעשן לך בחדר הלבשה? מסתכל על העיתונאי, אומר לו, אם, אם אוסוולדו מעשן בחדר הלבשה, אני אגיד לו, בוא אליי למשרד, נעשן ביחד. <laughs> <laughs> אין מחששה שם, <laughs> זה ה... איזה יופי, אחלה מגן שמאלי. <laughs> זה המגן השמאלי שלי, מלבורו. <laughs> אז דני אוסוולדו, חבר'ה, חוזר לכדורגל, איש גדול, בקבוצה גדולה, עם מאמן גדול. אנחנו עוברים לקישור, אני רוצ... כן, בוא נתחיל מהתרשים. מה, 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 מה לפעמים, אחרי משחק שבו קבוצה עושה הרבה דברים טקטיים שאפשר להציג בצורה גרפית, למשל מסירות. יוצאות yeah. כל ה... בטוויטר, כל המדיות האלה על, אתה יודע, של אוסקורד וכל הדברים האלה. אופטה, אופטה. אופטה, לכאורה, כל הדברים. ו... כאילו ההתלהבות החדשה בשנים האחרונות זה להראות uh, דברים מוגזמים, או מעט או הרבה, למשל במשחק שבו שנינו היינו במוסקבה, ספרד נגד רוסיה, זה היה השילוב של המון <אח> המון, המון מדי, ומעט. מול אלוהים ישבור לא עשו כלום ו... אם אתה זוכר שברצלונה, ספרד בסרול דעתי 1,000 ו או 1,000 ו בסירות. משהו כזה, ב-120 דקות. והיה בלם רוסי, אני כבר לא זוכר את השם שלו, כתבתי בגבור? עליו. שמסר זה 2. נראה לי 0. אפס, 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 כן, אפס מוצלחות או 3, לא יודע <laughs> מה. מי שזוכר, זוכר שרוסיה הדיחה את ספרד באותו משחק. וכל הטענות לגבי ברצלונה של ולוורדה, הטענה הראשית הייתה שזה לא ברצלונה, זאת אומרת, אפילו בדייט שלנו, שלך שלי ושל רביב, שרביב, כמו שסיפרנו, אוהד מושבע, אבל אוהד באמת חזק של ברצלונה, אמר שזה לא ברצלונה, ולמה ולוורדה? ואז בא חבר שלך סטיין. <laughs> קיקה סטיאן סטיאן. אני <סטיין> יודע, <סטיין> אבל אני כל כך אוהב עכשיו, אני לא, לא זוכר בפרק הקודם עם אוזן התחלתי לעשות את זה, או שש, הוא נראה ממש כמו איזה... טוב, עזוב את ה... מה שאני חושב, אבל כאילו, קיקה בא... ואז ישר היה את המשחק הזה, גם ניצחון שעליו אתה אולי תרחיב ותפרשן לעומת המשחק הקודם נגד אותה קבוצה, אבל פתאום זה כאילו, כן. פעם, זה, מה, מה אמר להם במוד? תקשיבו, תתמסו מה, אז הנה, כן. אלף וחמש מסירות. אגב, אני חושב שהרבה זמן לא היה שינוי כל כך קיצוני בקבוצה שהחליפה מאמן בפרק זמן כל כך קצר. זה היה אה, לא דומה בכלל למה שהיה קודם, בהפרש של כמה ימים, ואני חושב ש... אז איך? איך אז איך. יפה. הוא בא לדעה, רגע, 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 הוא בא להם לאימון כאילו ואומר, רגע, אני מסרו? רוצה להעלות עכשיו לדיון על התופעה שנקראת אה, תדמית מובנית. מה זאת אומרת? הרי יש את ה... לכל אחד מאיתנו, אני חושב שזה קרה, שאם אומרים עליך משהו מספיק פעמים, אתה אומר, אוקיי, אז אני כזה. זאת אומרת, אומרים עליך שאתה מצחיק, בואנה, אתה מצחיק, אז אתה תספר בדיחות, אתה תהיה מצחיק. אגב, <אז>... זה נכון <אז>... גם על קריוס. זה נכון, נכון. זה נכון על הכל, אגב. ויש כאלה שהתדמית המובנית הזאת באמת מוצאים ככה את יעודם בחיים. אני בטוח שלשחר חסון אמרו שאתה מצחיק, והוא נהיה מצחיק. ויש הרבה כאלה שאמרו להם שהם מצחיקים, ווואלה הם לא מצחיקים, והם היום עובדים בהייטק. יודע איפה, כי זה עולם של מצחיקים אגב. כן. <laughs> בלי לפגוע באף אחד אגב, הייטק. אז הבן אדם הזה, קיקסטיאן, עוד לפני שהוא מגיע, עוד לפני שהוא משחק את המשחק הראשון, כל מה שהוא קורא ומראיינים אנשים שמכירים אותו, אילן בכר, שאתה מכיר את הזה, אוקיי. וכולם אומרים, אה, הוא יותר קרויף מקרויף, הוא יותר גוארדיולה מגוארדיולה. הוא נולד בתוך ביצה של ברצלונה, הוא יחזיר את הברצלונסמיסמו, זה סמיסמו, בדיוק ככה, זה גאוני וסתובבר. והוא עכשיו. קורא את זה ואומר, בוא נעבור. <laughs> <laughs> אני חייב אני... לעשות לא את זה אחרת. אני ברסה, אני ברסה, אז בוא ניתן להם את הברסה. ואז מה שקורה זה שהמשחק הזה הוא קיצוני בצורה יוצאת דופן, ואתה יודע, אמרת מספרים, אז ה-1005 מסירות הזה זה הכי הרבה מאז גוורדיולה ב-2011, שהיה 1046, ו-82.6 אחוזים החזקה בכדור, זה הכי הרבה אה, מאז גוורדיולה ב-2011, ובוסקץ מסר אה, 157 מסירות, משהו כזה, ו וברור לגמרי שהוא מנסה להביא לברצלונה את מה שברצלונה... צריכה להיות או, או רוצה להיות או הייתה בתקופה הכי גדולה שלה כמובן שזו הקבוצה של התקופה של ש... ולא במקרה אני חושב בוסקץ היה אולי השחקן המרכזי וריקי פוטש קיבל דקות והראה כמה הוא אה, כמה כישרוני הוא ולאו מסי סוג של תשע מזויף כזה משהו שגם היה בעידן של גוארדיאלה אה, ואני חושב שהוא בעצם נתן נתן את מה שהקהל חיפש הרי בסופו של דבר ברצלונה זה יותר מסתם מועדון יותר מאוד מועדון ו, אלה יותר ש... ברצלונה מברצלונה. יותר ברצלונה מברצלונה. ויותר, וכל האנשים האלה שבאים, אתה יודע, באו בטענות לבלבר, גם אני הרבה פעמים אמרתי שהיא לא משחקת טוב. אבל במבחן התוצאה הוא עמד יחסית, כן? שתי אליפויות. אה, בדרך כלל במשחקי הקלאסיקו ברצה השיגה את התוצאות איתו. אה, אבל לא היה לה ערך מוסף, אני חושב, שזו הייתה הבעיה הכי גדולה שלו. אה, ועכשיו השאלה הגדולה, האם התדמית הזו ש... ש... סטיאל לא יכול לברוח ממנה עכשיו. הוא לא יכול. אני לא חושב שהוא יכול פתאום לשחק יותר הגנתי, או, אתה יודע, לשנות טיפה את המערך, וזה מה שהוא צריך לתת עכשיו. כי זה מה שאומרים עליו. ואם הוא שומע מה שאומרים עליו ורוצה, זה מה שהוא יהיה צריך לעשות. קיבל את גרנדה, כן? בבית. ברצלונה בבית, גם אם היית שם את המיקרופון הזה שאני מדבר, היא מנצחת בבית. השאלה זה מה היא עושה בחוץ. איך היא משחקת בחוץ? היא הפסידה הרי העונה לגרנדה הזאת עם ולוורדה 2-0 בחוץ. Uh, הרבה מאוד משחקי חוץ היא נראית רע, והשאלה אם הסגנון הזה, של האלף, שמונים אחוז, כל הדברים האלה, יכול להצליח בחוץ, מה יקרה כשזה לא יצליח, והוא יצטרך... ולא, ואולי שאלה אפילו עוד יותר רחוקה, זה... סטייניפול יישאר? סטיין. אני בכוונה אבל עושה את זה. אוקיי, בסדר. דוף, הוא מתקן אותי באמת. סליחה. השאלה אם הוא למה, פה, למה, כדי... למה אתה עושה את זה בעצם, סליחה? כי אמרתי, אני לא זוכר אם זה היה אפילו בהקלטה או זה היה לפני הקלטה, שהפעם <אז> הראשונה שראה כזה, אז קראתי לו, אתה יודע, כזה, וכאילו, הסטיין, okay. לא הסטיין הזה לא יישאר, הסטיין okay. הזה לא יישאר, ואני לא זוכר, נראה לי זה היה אוזן שאמר זה, וצחק עליי, אז אמרתי, ועכשיו אני קורא לו ככה. הקטע של באמת, האם הוא יישאר, האם, או מה הוא צריך לעשות כדי להישאר. כי יש הרבה שחושבים, ואני חושב שגם אתה אולי כזה, שהחוזה שלו, מה זה שנתיים, שנתיים וחצי? שנתיים וחצי, כן. שזה כזה, כאילו מין caretaker, אבל בוא תראה שאתה לא רק, שאולי כן תצליח לעשות משהו, אבל יש מאמנים בשוק, יש מאמנים בחוץ, לא יודע, לא... כן, קודם כל צריך להבין את הנקודה... אתה מבין? ש... השאלה שלי, מה ברור. הוא צריך לעשות? ברור. הנקודה שאיתה הוא מגיע, הוא, זה היה חלום שלו, הוא ליטף פרות לפני יומיים, אתם כולם מכירים את הסיפורים האלה. הוא מגשים פה חלום, הוא מבחינתו יודע גם שהוא בא לברצלונה כדי לעשות את זה. אף אחד לא מצפה ממנו עכשיו. Uh, לעשות איזה מערך uh, דייגו סימאונה שמוציא נקודות וזוכה בתארים, הוא לא בא לפה uh, כדי להביא את הניצחון לשם הניצחון. כן. הוא בא להביא לפה את הסגנון, שאם יצליח uh, להביא גם תוצאות, אולי מי יודע מה יקרה בהמשך. הוא אין לו מה להפסיד פה. הוא מגיע לברצלונה כדי להחזיר אותה, uh, להחזיר לה את ערך המוסף הזה שקצת עבד אצל ולברדה, שזה, uh, אני חושב שזה נכון לגמרי, כי לא היה נעים לראות אותה. זו קבוצה ש... מה שאפיין אותה בשנים האחרונות, שכיף לראות אותה, ולא היה כיף. אז ההתחלה היא מעניינת, כן? אמנם גרנדה בבית, זה משחק יחסית קל, היו בעיות, כן? כל השליטה בכדור הזו לא הביאה הזדמנויות גדולות מדי. כן. הזכיר, כאילו, חוץ מאולי הגול, או כמה הזדמנויות ספרד של אז. לספרד אין את מסי. נכון. לא היה אז את מסי, ומסי, הרי בסופו של דבר המהלך של הגול, זה אמנם ריקי פוץ' התחיל את זה בצד שמאל, אבל מסי, באמצע הכניסות שלו וזה, זה מעניין, אין ספק שזה מעניין. אני חושב שהוא כן שבוי בתדמית הזו. ו... מה, לא... זה לא זה סיפרת הרי שהוא הביא לבטיס את הדבר הזה, נכון? נכון, נכון. שנה שעברה דיברנו, כאילו בדיוק הזה, שאיך נגדם הוא שיחק כמו... נכון, הוא אחרון שניצח את ברצלונה בקמפנוע, עשה את זה עם בטיס. והסגנון הזה הוא... בבטיס היה אחלה, הוא הביא משחקים יפים, הוא הביא גם הרבה הפסדים, הרבה שערים שהקבוצה ספגה, זה מאוד הרפתקני. אתה כן, אתה התרעת מאולי כמות ספיגות גדולה שתה הוא מסוג האנשים האלה שחייבים לעשות את מה שאומרים עליהם. זה המעמד שלו כרגע. אנחנו עוברים. כן, אז קיקה סטיאן. כן. אני לא אקרא לו יותר קר. סטיין. סטיאן, בסדר. סטייני? הקישור של ריאל מדריד. כן, הקישור של ריאל מדריד הוא בקישור. הקישור של ריאל מדריד הוא בקישור, הקישור של ריאל מדריד בקישור, למרות שיכול להיות מצחיקים, נשים אותו כחלוץ, אבל לא נעשה מיינד פאק יותר מדי בהתחלה. אנחנו לא מצחיקים. לא, אנחנו לא יכולים. מי שאומרים משהו מצחיק, הוא מצחיק. נכון. אנחנו פודקאסט. אמרו לך שאתה מצחיק? אני לעתים. יפה. בקיצור, אני חושב שהעונה הזאת של ריאל מדריד, של זידן, מבחינתו, מרשימה לא פחות, אולי יותר אפילו מהעונות שהוא זכה כי אפשר לראות פה את ההשפעה שלו הרבה יותר מה... מהעונות הקודמות, כי אז גם היה רונלדו בשיאו, אה, וקבוצה ששיחקה כדורגל אה, בעיניים עצומות כזה, אם אתה זוכר. מאוד ישיר, מאוד... כן, ו... ופשוט הרבה שחקנים בשיאם, אה, והשיג את מה שהשיג. הוא מגיע ל... לריאל מדריד הזו, אה, כמובן בלי רונלדו, וצריך לעשות דברים, צריך לפעול. לשנות, לחפש, למצוא את הדרך, ההתחלה הייתה מאוד קשה עונה. בדיוק, זה חשוב. שאם אתה זוכר ההתחלה בכלל, לא רק כאילו, השאלה המרכזית הייתה למה. כן, למה אתה עושה את זה? כן, היית כבר, איזה יופי זה, שאתה ממציא את עצמך מחדש. ולאט לאט אני חושב שהוא מתחיל להבין מה החוזק אולי הכי גדול של הקבוצה הזו, בטח בתקופה האחרונה שבה בנזמה פצוע ובייל פצוע ועדן עזר, אנשים בכלל שוכחים שהוא הגיע לקבוצה הזאת. זאת אומרת שהכוח ההתקפי שלה, כמעט ולא מה שאמור היה להיות, ואני חושב שעוד הוא מבין שרודריגו וויניסיוס ג'וניור אה, עוד לא. זאת אומרת, לאט-לאט אפשר לתת להם פה ושם, יוביץ', לאט-לאט, ובגלל כל השינויים האלה בהתקפה שנדרשים, אה, הוא מחליט ללכת על הכישור שלו. ולקחת את החבורה הזו שהוא בחר בקפידה. מה אנחנו מדברים על ארבעה? עכשיו... אפילו חמישה, אם אתה מוסיף את איסקו, קסמירו, אוקיי. טוני קרוס, לוקה מודריץ' ופדריקו ולוורדה, האגדי. Mm -hmm. ומוצאים מהם דברים ש... אני לא חושב שהם ידעו שהם יכולים להוציא עכשיו, לוקה מודריץ', בחמישה שערים. מה שקסמירו עשה עם הצמד שלו, ולוורדה טוני קרוס שכובש מהקרן. ואם אתה מוציא את בנזמה, כן, שכבש, כמובן, מלך השערים של הקבוצה, אז כל הבאים בתור הם קשרים. שמחזיקים את הקבוצה הזו, ואם אנחנו זוכרים את העונות הראשונות שהוא זכה בליגת האלופות, וגם באליפות, זו הייתה קבוצה מאוד התקפית, 100 גולים בערך לעונה. Mm -hmm. כרגע היא בקצב של איזה 70 או 60 ו, שזה מאוד נמוך. אה, ההגנה שלה מדהימה, טיבו קורטואה בעונה, אה, שם אותו לצד דובלק, כאחד משני השעורים הכי טובים, תרשטגן בסדר, אה, וזה מדהים לראות את... אה, את זידן מבין כאילו שזה מה שעכשיו בשלב הזה של העונה צריך לטפח ומכל החמישה האלה, שעושים באמת עבודה מדהימה אני רוצה להתעכב על פדריקו ולברדה שהוא לא שיחק במשחק האחרון כי הוא המורחק בגלל הכרטיס האדום ההוא בגמר של הסופר קופה ו... וזה דיון מעניין העבירה הזו אני לא, לא יצא לי לדבר עליה פה אבל היא... אתה יודע, היא מעמידה את הכדורגל במקום שהרבה פעמים רק הכדורגל יכול להיות. שאיך יכול להיות שאתה עושה משהו רע, וזה הדבר הכי טוב לעשות. איך זה מתאפשר, הרי? בענפי ספורט אחרים אתה עושה דבר כזה... אתה לא יכול... מסואר למשל, בפנדל. כן, אתה לא יכול להרוויח. גאנה. נכון, גאנה. ומבחינתו של פדריקו אל אני חושב ש... זה לא קלישאה, אבל השחקנים האורוגוואים, הם גדלים על ה... על הסיפורים האלה, על האגדות האלה, על הפעולות האלה, על היכולת, או ה... אתה יודע, להקריב את עצמך, בלי לחשוב על השלכות, לא מה יקרה לך, לא מה יקרה לבן אדם שמולך. <laughs> בדיוק. <laughs> פשוט עושים את הדבר הזה, כי צריך לעשות אותו, משלמים את המחיר שמשלמים, ובסופו של דבר, הוא שחקן מדהים, פדריקו ולוורדה, כן? התקפית, הגנתית, מה שאתה לא רוצה. ודווקא הפעולה הזאת, כן, שפעולה הכי אנטי כדורגל בקריירה שלו, היא זאת שתהפוך אותו, כבר הפכה אותו כנראה לאחד האלילים הבאים של, של ריאל מדריד, וזה דברים שבאמת אורוגוואים, הרי יש משפט שאומר, זה לא רק אורוגוואים, הרבה דרום אמריקאים אומרים את זה, אותנו עובר או הכדור או השחקן, אף פעם לא שניהם ביחד. וזה מה שהוא עשה באותו הרגע. אחד ההיילייטים, אני מרשה לעצמי לומר, שלנו פה ביחד, היה כשסיפרתי לך על פאול שעשיתי בכדורגל נכון. של וויקס. נכון. ועד עכשיו, אתה מכיר את האנשים המגזימים, עד עכשיו מדברים עליו <coughs> במסדרונות. אני מניח שלא מדברים על זה במסדרונות, <coughs> אבל עכשיו <coughs> אנחנו מעלים את זה שוב, אז ידברו על זה במסדרונות. ואני חייב להגיד לך שכמו שהצדקתי את עצמי, ואגב, חוץ מפציעה, כי הפאול הזה יותר מסוכן ממה שאני עשיתי מן הסתם, זה קט רגל של 30 מטר, ופה זה, אתה יודע, כשאתה רץ, הוא גלש ככה עם הרגל, נכון? זה יכול לקרות גם דבר יותר מסתם לעצור את השחקן. אבל אני אגיד לך את האמת, אני מבין אותו, ואגב, אתה אמרת לא אורוגויים, סוארז זה אותו, לא, אותו, אותו מקרה. למה. יש המון. ו... רגע, אני מצדיק את שניהם. כי אני אגיד לך למה. בסופו של דבר, המשחק הזה הוא ספר חוקים. נכון. וכמו שעכשיו, מה ש... זה לא... כל הרעיון של ור היה למנוע מהשיפוט להיות שיפוט של WWE, שבו אם משהו מדהים קרה, אבל בן אדם אחד לא ראה, אז הוא לא קרה. אז אם... בכדורגל רוצים שלא יהיו את הפאולים האלה, ואני גם מבין אותם, אז צריך להחמיר את הענישה. נכון. זאת אומרת, צריך לעשות שפאול כזה, יהיה לך את האפשרות למישהו, לתת לו חמישה משחקים, ואז הוא יצטרך עכשיו, רגע, הגול הזה שווה לי חמישה משחקים, או אפילו קנס. יותר מזה, נגיד אם לא... נגיד בספורט האמריקאי זה קנס. אם אני לא טועה ברגבי, פאול כזה, הטריי נחשב. אתה מקבל את הנקודות. אוקיי, עוד יותר גאוני. עוד יותר גאוני. צריך אולי לעשות באמת זהו, משהו... יותר... אבל ה... זהו לא אתה מבין, גם אתה לא יודע אם זה יהיה גול, כי יש שוער בשער, ברג אין, אתה צריך לעבור את הקו, עברת את הקו, יש לך את הנקודות. אם מישהו שובר אותך בדרך, אז הוא ישלם את המחיר, ואתה תקבל את זה. לא, אבל אולי, ותראה, עכשיו אני ממציא את זה עכשיו, כן? ואתה יודע שאני אוהב להמציא הזיות, וכל זה. אולי אפשר להמשיך את המהלך ממצב דומה, או לתת... שמע, לא, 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 הביתה. סתם אני אומר עכשיו דברים, אבל זה כמו שאני אומר, שאתה... טוב שלא אמרת, בוא נזרוק מגבת לא, גם רק למגלח. לא צריך להמציא את הדברים האלה כדי ללכת בול על הנקודה שלא יקרה דברים. אתה לא רוצה שיהיה פאול כזה? אל תסמוך על טוב ליבו של האורוגוואי התורן או שלי במשחק של וויקס. פוס משחק. לגבי התפיסה של השוער ביד, אתה שמאלני סתם. אתה מנוי לעיתון הארץ, סופי שבוע יש את ה-20 שאלות. כן. מכיר את זה? זה באמת חידון שגורם לך להרגיש כאילו יצאת מתוך נעל, נולדת בתוך נעל ואתה לא יודע כלום על העולם. אה, אני גם בחידונים פשוטים. שואלים בסדר. אותך שאלה, זה מה? עוד פעם תקריא את השאלה, איזה ספר מתחיל במשפט? מה? Okay. ובעולם אני לא יודע שם כלום, באמת, אני מרגיש כל כך טיפש, כלום. מה שיופי בחידונים האלה שלפעמים הם אקטואליים, השבוע עשיתי את זה עם אבא שלי וזה, והייתה שאלה, לפי חוקי פיפא, כמה זמן מותר לשוער להחזיק את הכדור ביד ברחבה? ואבא שלי יושב, שלושים שניות! לא. אני אומר לו, שש. שש. שש שניות. קצתי ארבע אפילו, כבר ירדנו. שש, כי היה את הדיון עכשיו כן, עם, כן. ה, עם התפיסה. לא, שלושים שניות, שש. ד, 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 ד. ניצחתי אותו. אתה יודע מה זה לנצח את אבא שלך בטריוויה? אז אקטואליה. אגב, איפה היה... איפה היינו? תגנוב לי קצת זמן. אגב, מה שלא דיברנו ורציתי לדבר עליו זה משפט על פאפ בקטע ליברפול, אז אם אפשר רק לחזור, שאתה סיפרת לי שפאפ, ואני לא ידעתי את זה. שהשבוע הוא אמר, או השבוע שעבר. כן, לפני המשחק הוא טען. הוא אמר שהוא יישאר לעונה הבאה. הוא אמר הבא. בוודאות אני אשאר בעונה הבאה. אה, כן, אני חושב שהוא יודע שהעונה הזאת היא... הרבה דברים הפכו אותה למשהו שהוא לא תכנן. אה, אני חושב שהוא מאמן מאוד אה, יסודי, והיה לו תוכנית, והיא באמת השתבשה עם פציעות וכל הדברים האלה. וזה שהוא אומר שהוא נשאר זה מעניין. אני חושב שגם קודם כל צריך לראות מה יקרה בליגת האלופות. למרות שאיך שסיטי נראית, אני לא רואה אותה זוכה בליגת האלופות, למרות הגוורו. ולזכיר פפ, גם בספר שלו, הסביר, הסבירו עליו, בלאג הסביר ששלוש שנים לרוב זה ה... היה... כן? אין, הוא גמור, הוא חייב להמשיך הלאה, יהיה ממש מעניין, אז זה השורה שהייתי צריך, וגנב את הזמן יפה. האם דיברת על הפאול, על הכדור, דיברת באום עם מכבי חיפה, או אתה מדבר עכשיו על משהו אחר? מה, התפיסת של, ש... של השוער? לא זוכר מי זה היה אפילו. לא, אז היה שריקה במכבי חיפה, אום אולפחם. כן, כן, זה, זה, זה ג כן, והסיבה כן. שביקשתי ממך למשוך זמן, זה כי מישהו שלח לי וידאו של זה, נו. באמת שכחתי לעשות עם זה משהו. ששלמה שרף סופר, 30, כמה... 30 שניות. 31 שניות. 31 שניות. 30 שניות, כן, בגלל זה אבא שלי אמר 30 שניות. ואני זוכר שהדגישו שזה 6. עכשיו, הוא עשה פי חמש, אגב, אני זוכר שלפני שב... יורו 90, תראה, יש לי דברים כילד, לפני יורו 92, אם אני לא טועה זה היה רמי וייץ. שהיו כזה מין דברים על חוקים חדשים שיש, מין סרטונים כאלה, אתה יודע, בטח היה אז רק, לי בצפון היה רק ערוץ אחד, זה בטח היה בערוץ הזה. לא והוא מספר שם פעם ראשונה על השש שניות הזה. אתה וזה מבין? כאילו, אני... שווה, את זוכרת, זה כאילו, אני, תשמע, אני זוכר זה כאילו זה היה... אז יפה, ש... שלשום. ששלושים שנה אחר כך מישהו ייסב את הזה החוק הזה. מי... זיו אדלר דעתי, זה, שלושים שנה תודה <laughs> זיו, <laughs> תודה זה, ואנחנו <ועל> עוברים <laughs> לעוד קשר, ונשארים בבלנקוס. מי? השיער שלך. אה. השיער שלי. שמע, זה אחד הכישורים היפים שלי. תודה. חבל, הרסת. לא <תוציא> הבנתי. תוציא בעריכה את זה שהוא שאל מי. זה סיפור אמיתי שהתרחש השבוע. הייתי בשבת בצהריים אצל אבא שלי, עם אח שלי גם היה, כל הילדים וזה, ומי שמכיר אותי יודע שאני אה, מאוד קנאי לצעירות שלי. Mm -hmm. אני אוהב להרגיש צעיר. אה, אבא שלי, אתה יודע, ראית אותו פעם? מוצצו? מוצצו, כן. הוא נראה כמו מאיר איינשטיין, אה, זכרו לברכה, שיער לבן מאוד. לאח שלי, הוא נראה כמו ג'ורג' קלוני, יש לו שיער לבן, ואני כאילו, גאוות המשפחה, הוא נראה צעיר, אין לי זיפים אפילו, אני לא יודע, אני משום מה לא מתבגר, ואני אוהב את זה, אני מתלבש צעיר, אני רוצה להרגיש צעיר, אני רץ, אני עושה ספורט, רוצה להרגיש צעיר. איזה מלך. באתי לארוחת צהריים, אחרי איזה ריצה, מרגיש טוב עם עצמי, אוכלים, פתאום אח שלי מתקרב, עושה לי, אה, יש לך שיערות לבנות, יש לך שיער לבן. וכולם מתקרבים, שיער לבן, שיע חנוק נוסע לנתניה לצלם את תוכנית פספורט שאנחנו עושים בספורט אחד, זה לסיכום המחזור וזה. אני ממליץ על התוכנית. תודה רבה. ומה שתמיד מחזיק אותנו, בטח אתה בדור שלי, אתה יודע, יחסית סביר, זה העובדה שתמיד הכדורגלנים היו כאילו בני גיל... בני דורנו. וואו וואו. כדורגלנים היו, אתה יודע, משלנו. כל כך צודק. ואז מתחילה התוכנית, והולנד בן 19 וזה, וההוא בן 16, 16, 16, זה... ופתאום פורצים לאיזה משחק של ליאון מול נאנט, ודקה 13, אני יודע, 2-0 לליון, גול של ריאן שרקי, בן 16, נולד באוגוסט 2013. עכשיו, אופטה אופמן, אני פותח פה, זה שחקן הראשון שמבקיע בליגות הגדולות שנולד אחרי שהשתחררתי. כי אני השתחררתי ב-2003 בגלל פציעה בעין. ווואו, זה... אתה יודע, כל החבר'ה הצעירים האלה, בכלל, הדור הזה של... מה, משהו קורה, כאילו. אתה, אני לא יודע אם אתה שם לב, אבל הגילאים, גילים, שוב, אה, ירדו. גם באייקס, כי עכשיו זה בחור בן 17, והיום ילד בן 17, נער בן 17, זה, זה גיל, זה גיל לשחק. אני לא, בגיל 16, אני לא, לא חושב שאתה יודע, מה, מה הייתי, היה לי עדיין ציצים כאלה של ילד כזה. כן. לא הייתי ספורטאי, לא הייתי... הייתי רואה אותם. <laughs> כן, זה ממש ערער לי את ה... את התחושה של גם השיער הלבן שאמרו לי בבוקר, גם פתאום... בוא'נה, השחקני כדורגל הם כבר עשרים שנה ממני, עשרים שנה קטנים ממני, ואז דוידוביץ' אומר, ועכשיו אה, המלצות השבוע, אה, וויין רוני, מי שלא יודע, עדיין משחק כדורגל, ומראים אותו והוא שמן ועם קרחת כזה, וכולם, רן לוי משחק כמו רן לוי, ווויין רוני, הוא נולד בתאריך שלי, 24 לעשירי, 85, שנים 83, הוא קטן ממני בשנתיים. הבן אדם שהם הציגו בתוכנית, כזקן הבלוי, קטן ממני בשנתיים. עכשיו, אני גמור, באמת, זה היה יום ש... אני באמת אומר את זה, אני לא רוצה להרגיש מבוגר, לא רוצה. חזרתי הביתה ב-11, מכיר את העוגיות 37 אחוז שוקו צ'יפ? <laughs> <laughs> פוררתי אותם לתוך יוגורט כזה, ואני אוכל את זה 11 וחצי בלילה, רואה, לא זוכר, בואו לאכול איתי כזה, העונה החדשה עם ההורים של אורן חזן, אגב. <laughs> אה, אחרי זה שוקולד, אוכל שוקולד, אוכל דברים, ישן פירורים על <laughs> עצמי. יגון. קם בבוקר, הולך למראה, למחרת הולך למראה, מסתכל טוב, מסתכל טוב, לוקח את הטלפון, מתקשר לאח שלי, אומר לו, בואנה בן, יא אפס, זה לא שיער לבן, זה קשקשים. זהו, אז אני מרגיש צעיר שוב. עדיף למות צעיר מקשקשים, מאשר לחיות עם שיער לבן בלי קשקשים. בדיוק, אז... אגב, כאחד ש... שים לב, אני רואה, אני רואה אותך. אני מתלבן. אתה מכיר אותי, אני לא רוצה להתבגר, לא אוהב את זה, אני רוצה להיות ה... פיטר פן. אגב, אני חושב שהרבה רוצים, אבל... אבל יש לי את הנתונים, תסתכל עליי, אין לי סיפים בקושי, בוא אני מה זה? אני חייב רק להגיד... אגב, המסר של כל הבחירה הזאת, שיש הרבה צעירים היום בעולם הכדורגל. קודם כל, זה נכון. מלא, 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 כאילו, זו תופעה כבר. אני כבר לא זוכר מה רציתי לומר בנושא, אני רק... הקטע הוא ש... טוב, יאללה, אני לא זוכר. השיער הלבן של דורפמן שאין לו, בעצם הקשקש. הקשקש <סקס> הלבן שלי. הקשקש הלבן שלך. כן. הוא, uh, הוא הקשר, ואנחנו קשר נעבור... קשר שמאל, אם אפשר, כי זה היה פה, בצד הזה. בצד הזה. כן. אגב, תראה רגע, תוריד את האוזניה. יש לי, יש לי קצת. יש לך קצת שערות לבנות. די, נו. אבל זה, זה... זה... אבל זה, אבל זה לא טוב לה פאנץ', הפאנץ' טוב עם קשקשים. זה בלונדיני, זה בלונדיני. אנחנו נבדוק עוד מעט, לאיטי יש אייפון 11, עוד מעט הוא יצלם אותנו, ואז אפ אפשר... <laughs> אה, מה שרציתי להגיד. כן, סליחה. יש uh, מקום, uh, עכשיו, שוב, עלמה זה הבית שלנו פה, בית קפה. אבל אני, אני גם רואה בשדות ליד הבית שלי לפעמים, זרים. בצדק, מה, קפה זה קפה? ויש uh, בית קפה, אגב, איפה שנפגשנו לפני ארוחת שחיתות. אוקיי, כן, כן. כן. ושם יש uh, מלצריות שהן המון המון זמן שם, ואני המון המון זמן שם, שנים, אוקיי? Okay? ובאחת הפעמים הבאתי איתי, אני לא זוכר אם זה היה לי או הילד, אחד הילדים. כי הייתי צריך לעבוד, אבל גם הייתי צריך צריכה לילדים, עבדתי את העגלה והכל. ואז באה אליי איזה אחת היוצריות ועושה לי, תגיד לי, זה שלך? כן, יש לי גם עוד אחד. עשה לי, מה? בן כמה אתה? ואז אמרתי לה, אני אבשר פה, או טו בן 37. שאגב, 37, מי שלא יודע, זה הגיל הראשון הזקן באמת. אוקיי? אפשר לדבר על זה בפרק הבא. והוא עשה לי, מה? לא יאמן, ואז היא זרקה, אני לא זוכר אם זרקה 26, או 27, או 28. אתה יודע איזה מספרים מורים לי? ואמרתי, וואו! תודה. לי אומרים את זה. יפה. וואי, מדהים. אז יופי. אז זהו חברים, וזה היה... טוב, אין לי חסות לזה. משיער לשיער. כן, אנחנו עוברים משיער לשיער. כן, נתחיל בהולנד? לא, יש את השיער של רונלדו. נכון, נכון. אז רגע, אז יש לנו עוד קשה. יש לנו עוד קשה. כן, זה היה ארבע דילגנו, זה היה צריך להיות השיער של רונלדו. תראה איזה מעבר. יצאנו טוב. מעבר. הולנד, אתה תחכה. אגב, גילאים, יש לך מלא זמן. יש לך מלא זמן, כן. אז השיער של רונלדו... אנחנו ניתן את הספוילר לנתן כהן קודם? לא, לא צריך. קודם כל, הבקיע שני גולים, ומה שמדברים בכלל, מאז שהתחילה השנה הזאת, 2020, זה לספור את החדשה של רונלדו, שזה מין משוח לאחור, קוקו קצת על הצד, ואני חושב שצריך להתעכב רגע על חשיבות השיער בעולמם של כוכבי הכדורגל. אני יכול לנפח אותך? בבקשה. הרבה פעמים אנשים אומרים שהם מדברים על דברים כאלה, בוא הנעמה, דבר מקצועי, דבר פה, דבר שם. אני באמת אומר, יש דברים חשובים שחייבים לדון בהם. כן. ויש פה עניין פילוסופי-אידיאולוגי, וזה חשוב, אז תקשיבו, לא הכל זה טיקי-טקה ולא הכל זה טקטיקה. יש פה מעבר. We're human beings damn it! סחי. בקיצור, אני... קודם כל, אני מאוד אהבתי את מה שאתה שאלת את uh, יונתן כהן אחרי ה-4-3 של מכבי תל אביב על מכבי חיפה, ואהבתי גם את התשובה שלו. הרי הוא בא עם הצמות טריאנה האלה, הצמודות, ושאלת אותו למה הוא עשה את זה, משהו כזה, ואז הוא אמר, זה היה משחק העונה, uh, ורציתי, אני עוד יודע, אני אשנה קצת המילים, רציתי להתגנדר. זאת אומרת שהוא הבין שיש אירוע גדול, פתח סוגריים, למשל חתונה של החבר הכי טוב, שלא משנה מה, והוא רצה לבלוט. עכשיו, שחקני כדורגל כולם עם אותם מדים. הם לא יכולים uh, לבלוט בביגוד שלהם, אז הם צריכים לעשות דברים עם השיער כדי לתת איזושהי הצהרה. עכשיו, אתה יודע, אני יכול להזכיר לאורך ההיסטוריה, כמובן, את רונלדו הברזילאי במונדיאל של 2002, של 98, ש... 98 או 2002, זה היה 98. 2002. אוקיי, okay, שהיה לו את הפוט על הראש. כן. ככה קוראים לזה. כן, פוט על הראש. Uh... זהו, זה היה, כן, זה, כן. זה היה כדי לה, להוריד את ה... הס... זה היה בוודאות עד 2002. נכון, נכון, להוריד את הדיבור על הפציעה בברך, שממנה הוא סבל כסף. שוב, טקטיקה, כס... אני יכול לפספס. אתה לא תפספס בשיער. נכון. ו... ילדים עם כמה יסתרקו ככה, ככה עשו נכון, את זה. נכון, והיה ברור שהוא משתמש בשיער שלו כדי לה, להעביר איזה נקודה, עזבו אותי מה, מהעניינים של הברכיים, תתרכזו בראש שלי, אני בסדר, וזה. עכשיו גם נזכרתי שב... לפני משהו כמו ארבע שנים, אשתו של מסי הוציאה איזה תמונה לתקשורת, לאינסטגרם, שלא יושב כזה על ספה, כולו קעקועים, פעם ראשונה שהוא ממש הבליט הקעקועים עם גופייה, שיער מחומצן, ואני זוכר שאז נכנסתי ל... אתה יודע, לחקור את העניין הזה של... בכלל, שינויים קיצוניים שאנחנו עושים במראה, אנשים וכל מיני דברים כאלה. וקודם כל, אגב, משהו מדהים שנתקלתי בו, מסי עשה את זה כשהוא היה בן 29. דיברנו על זה. נכון. שזה גיל שבו... הרבה מאוד אנשים לפני ש... משבר גיל 40 החדש. משבר ה-9 קוראים לזה, זאת אומרת, 19, 39, כן. אז הרבה, רוב האנשים שרצים מרתון ראשון בחיים, רצים את זה ב-9. אני רצתי בגיל 29 את המרתון הראשון שלי, והרבה אנשים עושים את זה, ואני יכול... אני מחכה ל-39. ומסי אז היה בין 39? אני אחכה, יש לי עוד שנתיים ממשהו לרוץ, אני צריך להתחיל להתאמן. ואני חושב שרונלדו, הוא לא בן 9, הוא יהיה בן 35 בעוד חודש. אני חושב שלקראת 2020 הוא רצה לתת איזושהי הצהרה, כאילו, כי יש עכשיו הרבה דיבורים, שאולי הוא בירידה וכל הדברים האלה. יכול להיות שאני סתם ממציא פה, כן? אבל אני חושב ש... לא, לא, אני לא יכול להדגיש עד כמה חשוב פה מה שאתה עושה. תודה. אז הוא עשה את מה שהוא עשה, ואגב, מאז שהוא עשה את זה, זה היה, כולם דיברו על זה באימון של ה-30 בדצמבר. זה היה היום שבו הגיע לאימון עם הדבר הזה. כבש את השלושה הראשון שלו עם התספורת החדשה, השלושה הראשון שלו באיטליה. כבש אחרי זה מול רומא, כבש את הצמד מול פארמה, ואני חושב שיש שם באמת איזשהו ניסיון שלו להראות כאילו, שנה חדשה, אני מכין משהו חדש, אני בא כאילו קצת אחר, ומה שהוא עושה בכלל בתקופה האחרונה זה מדהים, כי זה שחקן שהרבה אנשים אמרו עליו ש... שהוא באיזשהו סוג של דעיכה, וזה לא יכול להמשיך, כמה זה יכול להמשיך, כמה זה יכול להמשיך. עכשיו הוא הופך להיות השחקן הראשון, בהיסטוריה שכובש 15 גולים במשך 14 עונות ברציפות, כאילו, מגיע לאותו מספר שערים. שמע, זה אין, אין, הוא ולברון ג'יימס, באמת, אין, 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 אין... מה הוא ולברון? ואתה חשבתי שאתה באתי להגיד הוא ומסי. לא, הוא ולברון ג'יימס אותו דבר. בול אותו דבר. בול אותו דבר. אגב, גם המסי, אז ללברון אולי יש את ג'ורדן, שהיה לפניו כמישהו ש... לא משנה מה אתה עושה, עדיין ידברו עליו, אבל הקריירה של רונלדו. עזוב עכשיו את לבון, כי זה לפודקאסט אחר. הקריירה של רונלדו, היא חולה, היא פשוט חולה. תגיד מסי לא, חולה, היא פשוט חולה מבחינת זה. עכשיו יש שני דברים על הקטע של השיער. כן. אחד, דיברת על להיות צעיר יותר, זה בדיוק מה שלדעתי הוא גם עושה, כי פתאום אתה פתאום מראה שאתה יש לך את היכולת לגדל. אתה מבין? מה זה, לאסוף. הייתי מישהו בצבא, שכל הצבא הוא היה גאלח, כל הצבא היה גאלח, וגם עשר שנים אחרי זה, רק גאלח גאלח גאלח. אז אתה אומר, טוב, הוא מאלה שמתקרכים בגיל צ לא, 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 okay. לא, היה לו שיער כל הזמן. כל הזמן היה לו שיער. מה אתה עושה, בן אדם? <laughs> זה אמרו, אתה הפוך. תראה אותי. <laughs> עכשיו, ודבר שני, ופה אני כן נותן את הדוגמה של יונתן כהן, ואני כן יכול להגיד שאתה זה שהעלית אותה כשישבנו בעלמא, ובגלל זה אני אה, לא סתם מרים לעצמי או משהו כזה, זה מה ששאלתי אותו. היה חשוב לי לשאול אותו על השיער שהוא עשה במכבי חיפה, במכבי תל אביב, סליחה, משחק כואב עבורך, הופמן. והוא סיפר, זה משחק עונה, רציתי לעשות שואו, רציתי זה. ע גם שחקנים אחרי זה מכבי באו ואמרו לי, שם במסדרון וזה, שכשהוא עשה את זה באימון, אחד מהם אמר לי, ידעתי שהוא הולך לתת משחק. כן. כי אתה, מה אתה עושה, ומה גם רונלדו, שוב, בקנה מידה אחר, ומן הסתם הווייג'ר של רונלדו, עזוב. אתה בא ומהמר על עצמך. אתה בא ויודע שידברו על הדבר ההזיה הזה, ואגב, כן. אני יכול להגיד כמבקר לא מוכשר, שתי התספורות מכוערות, גם של יונתן וגם של קריסטיאנו. מה זה הדבר הזה? מה יש לך? עכשיו לליאו, סבתא שלו קנתה, סיפור הולנדי, שהסיפור הוא אה, דמות שיש לה קקי על הראש, ובכל הספר היא רק מחפשת מי עשה לה קקי על הראש. ס... אגב, אני לא מגזים, זה הספר שרק הולנדים יכולים לעשות. יש גם בישראל את הסיפור הזה. קקי על הראש? בתוך ה... כן, קקי על הראש, של רובינגר, אמי רובינגר. זה לא של איימיר אבינגרם. בוא נתערב. לא, אולי מה שאתה קראת, שבסוף כן. האכבר שאני... עושה פלוץ. לא, אז אצלי, בסיפור ההולנדי, זה לא, אני מכיר את האמיר, הוא מעביר לי הרבה לילות, יש קקי <laughs> על הראש, <laughs> ל... הוא <laughs> מגלה איזה <laughs> כלב, <laughs> ספוילר, <laughs> לילדים בני <laughs> השנתיים <laughs> שמאזינים <laughs> לנו, <laughs> ההולנדים, it's a hund. <laughs> בקיצור, <laughs> אני לא זוכר <laughs> למה רציתי לספר את זה. למה רציתי לספר את הקקי על הראש? אה, זה קקי על הראש! גם לרותן כהן וגם לקריסטיאלו רולנדו, יש קק הם באים והם עושים אולין על עצמם, יענו, הם אומרים, אם אני לא אעשה משהו, יגידו, אני הדפקט ששם, בא לשחק כדורגל עם קקי על הראש, ולא היה לי שום דבר. עשיתי אולין והרגו אותי. ושני הסיפורים, זה מדהים, שגם הוא במשחק הראשון, נכון? זה היה הראשון רומנדו. שלושהר, כן. שלושהר, וגם יונתן כהן, משחק שאגב, הוא לא היה מדהים בו, אבל עשה את אחד הדברים הכי גדולים, שלוש, ארבע שנים אחורה. יופי, שני סגמנטים על שיער רצוף, בחסות לא רע. יאללה, בוא נלך כן, אה... הקשקשים האמיתיים. כן, ארלינג הולנד. אגב, הוא שיער, שמע. בכלל, הוא מראה... מה הסיפור של הבן תקשיב, זה גזע עץ שהוא גם משחק כדורגל. אני לא יודע אם הוא משחק כדורגל, הוא מבקיע גולים. אני לא יודע אם הוא משחק כדורגל. יופי, כי רציתי לשאול אותך על זה. תגיד לי, הרי לאלון מזרחי, וזו אזעקת הד... פרובינציאליות האחרונה שלי, כשאתה מסתכל על הגול ומסתכל על זה, תקשיב, זה הדבר הכי חשוב בו זה המיקום והכול, אצלו זה סוטה מה שהוא עושה. הבן אדם הזה, אשכרה, גולים שהם היו יכולים, שהמבשלים יכולים היו להבקיע, סתם כדי לכבד אותו. קודם כל, במשחק ההוא שהוא נכנס מול האוגסבורג בשלוש אחת, כן. נכנס מחליף, משחק ראשון שלו בבונדסליגה. דקה אה, חמישים ושש. כובש לא שלושה, תוך אה, 20 דקות. כן. אה, בראשון הוא מבקש את הכדור ברגל שמאל, בשני רוחב כובש, בשלישי אחד על אחד השלישי היה לגיטימי, יפה ממש, הכל היה יפה, גם בראשון. הכל. אבל השני זה הכי הוא, זה כאילו, שמע, כן, הוא, הוא בא. ובואו רק על הנתונים, קצת אה, שלוש בעיטות למסגרת. גול ג עשר פעמים נגע בכדור, מינימליסט. וזה באמת מתחיל לייצר את התחושה שיש פה בן אדם שנולד, כאילו נולד להבקיע גולים. ויותר מזה, נולד להבקיע גולים איפה שתשים אותו. מה זאת אומרת? הרי אנחנו מדברים פה על מישהו שנולד באנגליה, או נולד בלידס, כי אבא לא שלו שיחק שם, אע, עבר לנורווגיה, שיחק בנורווגיה, עבר לאוסטריה, הבקיע באוסטריה, שמו אותו בנבחרת הצעירה בקיץ, הייתה מונדיאלית, הבקיע תשעה שערים במשחק, הוא אפילו, לפי דעתי, לא יודע מול מי זה היה, Uh, הוא לא מתראיין בצורה מעניינת, הוא פשוט שמים אותו במגרש עם כדור, וכרגע כל מה שהוא עושה זה לכבוש, ואני חושב שהוא דוגמה לאיזושהי רב תרבותיות היום בכדורגל, על השחקנים האלה שכבר בגיל 19, כאילו ראו עולם, הבן אדם ראה עולם, ולכן הוא לא מזיז לו, שהוא עבר עכשיו לליגה חדשה ולא כל כך מכיר, uh, פשוט בן אדם שמתאקלם כמו, אתה יודע, זיקית. זיקית מתאקלמת? אני חושב שזיקית היא מתאקלמת. וכמובן שהבחירה שלו בדורטמונד היא מדהימה. זה חייבים לשנייה זה. זה, והוא אומר את זה. אגב, הוא אומר את זה, וזה ברור יופי. לכולם, שאתה, כל משחק שאתה מסתכל על דורטמונד, אגב, עד שהוא נכנס, כן? היה יכול להיות, היה שלוש אחת לאוגסבורג, היה יכול להיות תשע תשע. היה יכול להיות. החמצות מטורפות, מצבים בלי סוף, ואתה אומר לעצמך, אם לקבוצה הזאת, כן? יש מישהו שיודע להפוך את הדברים האלה לגולים, זה מטורף. וזה בדיוק הבן אדם, זה בדיוק הבן אדם שיכול לקחת את מה שברנט עושה, וטורגן עזר, אה, ורויס, ולהפוך את זה לגולים, וסנצ'ו, לקבל מסירות מסנצ'ו, אה, זה חוויה. איזה יופי אבל עדיין שיש את אלה שחשוב להם הדרגים, הרגע, בוא רגע, זה, נתנפח פה, נתנפח פה, נתנפח פה, אתה מבין? נמנף אותנו. הוא גם אומר, אגב, שאני חושב שאחת הסיבות שהוא בחר זה שהוא יודע שיהיה לו קל להמשיך משם ליד אחר, נגיד, והוא היה חותם עכשיו ביונייטד או ביובנטוס, אז... הם לא היו משחררים אותו לשום מקום אחר בקלות, גם אם הוא היה מצליח וגם אם הוא לא היה מצליח, ו... אז הוא לא רצה להיתקע, והוא מבין את הלך הרוח של עולם הכדורגל, הוא יודע איך דברים מתנהלים, הוא יודע להסתדר לפי דעתי בכל מקום, ופשוט, זה בן אדם שאלוהים חילק לו את המשימה הזאת והוא מבצע אותה, כאילו לך תבקיע. לך תבקיע! וזה מה שהוא עושה. ויש עוד אחד כזה. עכשיו, מה שמדהים... ب... אני עושה פה מעבר מדהים. ארלינג הולנד, ב-20 דקות ראשונות שלו בבורוסיה דורטמונד, כבש את אותה כמות שערים של מלך שערי הליגה האיטלקית, בעונה שלמה בבורוסיה דורטמונד. הרי צ'ירוי מובילה היה בדורטמונד, עונה, וכבש זה שלושה 14, שערים. ב-14-15. כבש שלושה שערים, אוקיי? וצ'ירוי מובילה היה בסביליה, וכבש שני שערים. וצ'ירוי מובילה, להבדיל מהולנד כרגע, הוא שחקן שהוא לא רב תרבותי ולא מתאקלם, ולא יכול לצאת מחוץ לאזור הנוחות שלו ולעשות את מה שהוא יודע לעשות, כי הוא לא כזה, אוקיי? כי הוא לא כזה. הרי היה לו מאוד קשה בגרמניה, היה לו מאוד קשה בספרד, ורק כשהוא חזר לאיטליה, הוא הצליח למצות את הפוטנציאל שלו. יותר מזה, הוא הצליח למצות את הפוטנציאל שלו בלאציו, שזה קבוצה שכרגע היא מסתמנת כמו המקום הזה, ש... כל מי שלא הצליח ורוצה להצליח, שיבוא לפה. כזה, אתה יודע, לואיס אלברטו, שפתאום אתה אומר, בואנה, זה אחד השחקנים הכי טובים שיש, וחוואקינג קוריאה, וקייסדו פתאום נותן את המספרים שהוא נותן, ומילינקוביץ' סביץ', וכל החבורה הזו שתחת סימון אינזאגי, מייצרת 11 ניצחונות ברציפות, וכדורגל מדהים, וווינריות מדהימה, והרבה ניצחונות בדקות הסיום. והסיפור עם מוביל איזה... זה באמת על הצד השני של החלוצים האלה, שחקנים שלא יכולים לעשות את מה שהם עושים בכל מקום, אבל אם הם מוצאים את המקום שלהם, זה בלתי ניתן לעצירה. וכרגע... אז הוא... יש לו 23 שערי ליגה ב-19 הופעות. נכון. ואגב, הוא בן 29. נכון. זה זה עונה... עם שיער סטנדרטי, אבל. שיער סביר לחלוטין. אה. אגב, רק 4 נקודות, משחק חסר. רצף מדהים, החמש אחת מול סמדוריה. ו... צ'ירוי מובילה כרגע אמרת עם 23 שערים, ששיא הכיבושים לעונה אחת זה של ליגווין, זה היה 36. עכשיו אנחנו מדברים על עוד 13 גולים, ויש לו עוד חצי עונה, זאת אומרת, הוא הגיע לקו האמצע עם 23. אם הוא ממשיך בקצב הזה, זה 46 שערים, זה מטורף. ובכלל, אני חושב שצ'ירוי מוביל, כאילו, אחרי תקופה שכמו שאמרנו, יצא ולא מצא את עצמו, הוא חוזר. יש את היורו בקיץ, וזה יכול להיות השנה הכי גדולה שלו, ובכלל, לאציו, אם היא ממשיכה את מה שהיא עושה עכשיו, זה, אני חושב שזו אחת ההפתעות הגדולות באירופה, כן. ברמה כזאתי, וצריך לזכור גם איך סימון נזאגי הגיע, הרי הוא היה כמאמן מחליף שם ב... בלאציו, עשה עבודה טובה, אמרו לו, זוז, הבאנו ביאלסה, זוז, ביאלסה הלך אחרי יומיים. כפרה עליו אבל. אחרי יומיים. אז סימון נזאגי תפס את המקום, מאז פשוט משתפרת מעונה לעונה לעונה לעונה, ו... ומדהים לראות את טימו בילה, בכלל מדהים לראות את המספרים היום של חלוצים, כן? אתה מדבר על טימו ורנר 20, הוא 23, אה, לבנדובסקי 20, רונלדו גם פתאום עם 15 גולים, נכון? יש לו כבר. אה, זה פשוט... אה, הפכנו לכדורגל של גולים, מרגיש. חוץ כן, מבספרד, לי כן. אגב, ליגה שהגולים לא נכנסים. זה ישראל. רונלדו 16, תיקון. אה, ישראל? תשמע, אין גולים? היה 4-3, לא? היה 4-3, ועכשיו היה גם 4-0, 3-0, אבל בוא נגיד שלא... בוא נגיד שכשאירופים מסתכלים באדיקות על הליגה הזאת, הם לא אומרים אחד לשני, אה, מה מלא גולים. ראית מה הליגה עם הכי פחות גולים בעולם לדעתי, או בדרום אמריקה בטוח, ארגנטינה? אין גולים. שמע, אולי אבל היא פתחה בית ספר, אולי היא פתחה בית ספר. הופמן, יש לנו הרכב, אני מבסוט עליו. אתה אוהב? זה 4-4-2 סיגריה. גדול, עד שיצא עשן לבן אנחנו נרוץ עם ההרכב הזה, ושוב, אנחנו נמסה את הקטע הזה לאט-לאט, אתם גם תציעו עמדות ושחקי עלי ספסל, והכל, אגב, מברוק מסוים לאריה לרוש, על הופעה באמת יפה. שוב, הפסיד והכל, לא נכנס אותו להרכב, כי אנחנו רוצים אותך עושה תיקו, או מנצח את האקס, ביום גדול. שש עדיפות. Sociedad, <îneaining> יש לי גם להגיד דש לקונר מגרגור, שאומנם הוא לא מהכדורגל, אבל הוא ניצח די מהר בבריץ. מרפק, מרפק מישהו. כן, אנחנו, אנשים מבקשים... מכתף, איך אומרים? הוא כיתף, כיתף. כן, אנשים מבקשים פרקים על UFC, ואתם יודעים מה? אתם תקבלו אותם. אוקיי, פשוט זה היה קצר מדי, מה נעשה. היינו צריכים לעשות פרק של 42 שניות. הכל, אז תודה, הופמן, היה כיף. רק נזכיר שהחבר'ה שלנו חדשים, לא רק הופמן ואני חזרנו לשכב. בירגרדן uh, של פאוונר, סניף בהוד השרון, קניון שרונים, סניף בשרונה. איזה קשה לי, זה כמו שרה שרה שיר שמח. Okay, שרונה השרונים? שרונים. תשריינו שר, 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 לכם. תשריינו <laughs> לכם, אחרת אני אסריין אתכם, okay. חבר'ה. אז uh, ושוב, יהיה הרבה דברים, אנחנו כל פעם נפרסם מראש מה שיש ומה שדברים והכל. Uh, עד כאן להפעם. וואי, אופן, אנחנו הפרק הראשון בשבוע וזה איתך, אתה מבין? אין לי אפילו מה להגיד. רגע, לא היה... מחר יש? מחר יש. אוקיי. עד כאן, גדי קינדס, אה בזהירות. כן, גדי קינדס, שאתה נוסע להתרשמות ואין לך רישיון סיטי אגב זה סיטי קנזס ולא סיטי מיזורי. יש. זה ספורטינג קנזסיטי. כן. הקבוצה של אלן פולידו החטוף המקסיקני. זה אגב לפרק אחר. כן. אולי גם יהיה קינדס לפרק הבא אם הוא באמת יחתום, נספר קצת על הקבוצה הזאת. עד כאן הפעם תודה לאיתי שמבקש לדרג. תעשו פה